הרוב שומעים, מי שלא שומע, ש... כן, לא אותי, כי אני אשמע הערות, אני לא מבין בזה. פעם ראשונה שאני לובש את המכשיר הזה. בוא, תספר להם, יש פה שני כפתורים, תגיד להם. אחד למעלה, אחד למטה. שיחברו את הערות. מוסרים לי פה, יש פה, up, down, לחפש, עד שאתם מגיעים ל-11. יש ווליום, זהו? זהו. אוקיי, בסדר. טוב, אז שלום לכולם. לי קוראים דורון. קצת על עצמי. אני גר בלווה דניאל, היו פה כבר חלק שהתלחשו בין כמה הוא וזה, אז אני בן 29, לא לדאוג, לא הביאו לכם פה שינשין, זה רק אני מנסה, גידלתי שתי בנות, זקן, עדיין לא עובד, אבל 29 זה הגיל, עדכני מהשבוע, מזל טוב, מזל טוב, כן, כן. אז אני מניח שאותי אתם לא מכירים, אני צופה הדוק דרך היוטיוב, בכל זאת עם שתי תינוקות קשה לצאת בבית, אבל את ההורים שלי אני חושב שלפחות חלק הם מכירים, שלומי ושרה לגפן, הם מגיעים כמעט לכל סיור. הם היו כבר בסיור הזה פעמיים, אז הם קיבלו פטור. אז עד כאן על עצמי. אז התהליך הזה של לחקור את הפרשה של רצח ברנדוט, אני אתחיל אותו מאיזשהו חיפוש בגוגל. המחשב שלי, שאני כבר שנים מחפש עליו חומר על ברנדוט, ניסיתי ככה לעשות לו מבחן. רשמתי רצח, אמרתי, טוב, בטח יש לי ברנדוט. היה שם רבין, תאירדה, ברנדוט לא ראיתי. אמרתי, טוב, ניתן לו עוד שם. רצח, רווח, ב' עדיין לא. ב' ר', ב' ר' ד', כאילו כבר כמעט גיליתי לו את התשובה, עד שלא רשמתי רצח ברנדוט, הוא לא משלים לי. ואני חושב איך זה יכול להיות, כי לדעתי, רצח ברנדוט אמור להתחרות עם רצח רבין כפרשיית הרצח הכי חשובה ואולי גם הכי משפיעה כאן במדינה שלנו ואולי גם באופן בינלאומי. מהסיבה הפשוטה של הפרשייה הזו היה פוטנציאל כפול להביא לחורבנה של מדינת ישראל, או נקרא לזה לאי הקמתה. פעם אחת תוכנית ברנדוט הייתה התוכנית הכי מסוכנת מבחינה מדינית. כל מי שהפגין פה נגד אובמה, קיסינג'ר, מפת הדרכים, תוכנית המאה, כל התוכניות האלה, זה לא משתווה לרמה של הסכנה המדינית שהייתה בתוכנית ברנדוט. זה פעם אחת סכנה אחת. סכנה כפולה, כי הרצח עצמו, רצח של מתווך מטעם האום כאן במדינת ישראל, שהייתה אז בת פחות מחצי שנה, ועדיין לא חברה באום, ומעמדה הבינלאומי עדיין לא ברור, לרצח הזה היה פוטנציאל להביא, לרצח עצמו היה פוטנציאל להביא לאי הקמתה של המדינה, או לפחות לתסבוכת הדיפלומטית שהיינו יוצאים ממנה עד היום. מה אי הקמתה? כבר כמה? כן, אבל היא לא מתקבלת לחברה באום, חרם בינלאומי. לא משנה, אני עוסק פה במה היה אם. דבר שני או שלישי על הפרשה הזאת, יש סביב פרשת רצח ברנדוט תיאוריית קונספירציה מדהימה. עכשיו, כשאני אומר קונספירציה, אני יודע מה עולה לכם בראש. אלווי פרסלי עדיין חי בודד יחד עם הנסיכה דיאנה. איך קוראים לו המיליונר? מפיץ את מחלת הקורונה. יגאל עמיר לא רצח את רבין. אני אומר קונספירציה, אני מדבר על משהו שהוא יחסית מאוד מבוסס. עכשיו, בקונספירציה אני לא בא להכריע כן או לא, אלא אני אציג את הדברים. ואנחנו ביחד ניתן ציון לתיאוריית הקונספירציה הזאת. אני באופן אישי, בוא נגיד בטווח של בין 0 ל-100, נותן לה ציון 60-70 לטובת הכן. הייתה כאן קונספירציה מדהימה בינלאומית. אז אלה הסיבות שאני חושב שראו שבגללם פרשת ברנדוט תהיה משהו של לפחות כל ילד שומע עליו במערכת החינוך, ולא רק איזושהי פינה ליהודי חן בעמיתים לטיולים. עכשיו ניגש לפרשה עצמה. אנחנו מדברים על תאריך 17 בספטמבר 1948. מגיע לכאן בפעם החמישית והאחרונה הרוזן ברנדוט. הרוזן ברנדוט מגיע לכאן ביום שישי. הוא נוחת בשדה התעופה קלנדיה ומפהק איזשהו פיוק עמוק. עבר עליו שבוע מתיש, טיסות, מפגשים, פריז, דמשק, העיר, והוא מגיע לכאן כשבתיק שלו כבר מונחת סוף סוף התוכנית שבשבילה הוא קיבל את התפקיד. התפקיד שלו היה מתווך מטעם האום כדי לפתור את מה שאנחנו קוראים לו מלחמת העצמאות.
אומר לי, יאי כאן, מפהק פיוק עמוק, יש לו עוד יום ארוך לפניו, פגישות עם, עם הירדנים, עם משה דיין, ואחר כך גם צריך להגיע למלון אימקה, והוא ככה יוצא לדרך. התוכנית הייתה שלו או שנתנו לו אותה? התוכנית הייתה שלו, הוא רשם אותה, הוא הגה אותה, יוזמה שלו לחלוטין. איפה הייתי? אז הוא נמצא שם בשדה התעופה קלנדיה, אתרות. ומגיעים, כן, קלנדיה זה אתרות, כן. מגיעים לשם שלושה רכבי דה סוטו, זו השיירה שלו, ויושב קצין הקישור מטעם צה"ל, קראו לו משה הילמן. והוא רואה שככה משה הילמן יש לו בצד אקדח. אומר לו למשה הילמן, תוריד את האקדח, אנחנו כאן נציגי האו"ם, מי שמגן על זה לא הנשק, אלא דגל האו"ם הוא זה שמגן עלינו. אומר לו, טוב, בסדר, מוריד את האקדח ויוצאים לדרך. הם מגיעים אל מלון אימקה, שם הם משתכנים, ואוכלים שם ארוחת צהריים. במהלך ארוחת הצהריים ברנדוט נזכר בפרט דיפלומטי מאוד מאוד חשוב. והוא היום הולד של אשתו שמתקיים בעוד יומיים. והוא נזכר שבכל שנה הוא נוהג להשמיע לה תקליט בשם פינלנדיה. לא מוכר בציבור, אבל בשבילו זה היה מאוד חשוב, הוא ככה שובר את הראש. איך אני הולך להסתבך עם אשתי בעוד יומיים, היום הולדת, ואני לא הבאתי את התקליט. מפה לשם, במסדרון פוגש אותו דוב יוסף. דוב יוסף, משה לעיר ירושלים, מאוחר יותר שר הצנע וכולי. אז ניגש אליו ואומר לו, מה הבעיה? אני גר פה ברחביה, תבוא, נביא, נצרוב לך דיסק, נעשה משהו עליי. מזמין אותך על הדרך לארוחת ערב, בוא, שעה שש תגיע אליי, ולא תסתכל על הלוז, הלוז צפוף והכל, אני אומר, מה לא עושים בשביל אשתי? יאללה, קבענו בשש, אני מגיע אליך. מה שהם נועדו שזה, לשיחה הזאת הם מקשיב עיתונאי בשם סטנלי גולדפוט. סטנלי גולדפוט שומע, רושם, ורץ לכאן לתלביה, למחנה דרור. במחנה דרור הוא פוגש את יהושע זטלר. הוא אומר ליהושע זטלר, כך, זה המידע, שש, רחביה, ועכשיו עושה זטלר את החישובים. אומר, הוא יהיה בארמון הנציב, צריך להגיע לרחב איפה הוא יעבור. מה שהיום רחוב פלמח נמצא שם. מציב מערב ומחכה לברנדוט. בינתיים ברנדוט מגיע אל ארמון הנציב. אז המטה של הצלב האדום, לכאורה לא מקום שהיה מתוכנן, לא קשור לתוכנית שלו. אבל אז בכל זאת הוא מגיע לשם, ככה מלטף את ארונות העץ, את השטיחים היפים, מסתכל על הנוף אל עבר העיר העתיקה וחושב לעצמו, וואו, ריצ'רד לב הארי לא זכה להגיע לכאן. נפוליאון לא זכה לכבוש את העיר הזאת, אבל אולי אני אהיה זה שיזכה להיות המושל של ירושלים. כל זה הוא חושב ככה לעצמו, בינתיים ממהרים, נכנסים לרכבים לכיוון הבית של דוב יוסף. הם נוסעים כאן ברחוב פלמח, ובאחד העיקולים, לא היה שם, מגיע לכאן, הוא מגיע באחד העיקולים של הרחובות, נכנס ג'יפ, חוסם את הדרך. בג'יפ יושבים ארבעה אנשים, הנהג נשאר בפנים, שתיים קופצים החוצה ומחוררים את הגלגלים של הרכבים. והמתנקש הרביעי הולך לאט, בוחן את הרכבים, רואה רכב שני בצד שמאל של הרכב, מזהה את ברנדוט, שולף תת מקלע שמייסר, מכניס מחסנית אחת, מרוקן אותה, שנייה כמעט מרוקן אותה, הנשק מתפרק לו בידיים, בורח. ברנדוט כמובן נהרג במקום. ותראו, התיק הזה של רצח ברנדוט, הפרשייה שסיפרתי עכשיו, תלכו למשטרת ישראל, רשום שם שהרוצח מעולם לא נמצא ולא נתפס. עכשיו יש הרבה פרשיות רצח שבהם ניסו הכל ולא לא, לא הצליחו, לא, לא מצאו. יש עדיין תעלומות, מי רצח את ארלוזורוב, מה קרה עם תאי רדה, לא יודעים. אבל בפרשת רצח ברנדוט זה סיפור קצת הרבה אחר. ניתן לכם כמה קצוות חוט לפתור את הפרשה הזאת, ותגידו לי אתם, אולי אתם בעצמכם יכולים כבר לפתור אותה בסיור הזה. אז קצה חוט אחד, הזכרתי שהמתנקש ירה שתי מחסניות בתת מקלע, ומרוב ירי רציף פשוט הנשק התפרק לו בידיים, חצי ממנו נשאר על הרצפה.
מה עושה חוקר משטרה, דבר בסיסי? לוקח טביעות אצבעות. אז טביעות אצבעות מעולם לא נלקחו. דבר אחד. דבר שני, איסר הראל, כבר אז ראש השב"כ והמוסד, אז הם עוד היו מחוברים, מגיע אל בן גוריון, שהיה גם ראש ממשלה וגם שר הביטחון, בא ומגיש לו דוח יום אחר כך, ובדוח הזה הוא רושם לו את השמות יהושע כהן, הרוצח, מנחם כהן, אח שלו, נחמה, אשתו, יהושע זטלר, המפקד שלו. בקיצור, יודע מי הרוצח, מי האח שלו, מי אשתו, מי המפקד שלו, הכל נמצא על הנייר. קצה חוט, ראש השבק נותן לך ככה את המידע, יהושע כהן אפילו לא נעצר. עוד קצה חוט אחרון, באותו זמן ירושלים, היא לא כמו היום, היא מקום גם קטן יותר, וגם שאנשים מכירים אחד את השני, ועוקשים אחד את השני בשוק, ברחוב, בטח אנשים בני גילם, והאנשים האלה חלקם היו ירושלמים. אחד מהם, אברהם שטיינברג, היה לו כינוי, קראו לו הג'ינג'י. למה ג'ינג'י? היה ג'ינג'י. אז עוברי אורח מדווחים, כן, ראינו את הג'ינג'י, לא ג'ינג'י, ראינו את הג'ינג'י, הם יודעים מי זה הג'ינג'י. קצה חוט. קצה חוט אחר, בתוך הרכב יושב משולם מקובר, הידוע בכינויו יואב הארוך. עם הארוך היה גבוה, ומשה אילמן, זה שלא נתנו ללכת עם האקדח, הוא יושב ברכב הראשון, והוא רואה בג'יפ את משולם מקובר. הוא מזהה אותו, הם מכירים אחד את השני, אותה שכונה. בערב מגיע משולם מקובר הביתה, ובבית על הדלת מחכה לו פתק. אילמן, לא מקובר. אילמן, נכון, אילמן מגיע הביתה, והוא רואה על הדלת פתק, רשום שמה, הילמן, שתוק. הוא ככה נלחץ, הולכים לחסל אותי, לוקח את הפתק, רץ אל משה דיין, אז המפקד של הגזרה כאן, ואומר לו, תראה, מה, ראיתי את משולה מה קובר, זה הפתק שקיבלתי. אומר לו, מה לעשות עם זה? שתוק. אומר לו, שתוק, פשוט מאוד, מה, פתק כל כך פשוט, מה אתה מסתבך? אז פרשה מאוד מעניינת, יש הרבה קצות קצוות, אבל בכל זאת הפרשה מבחינת משטרת ישראל לא נמצא רוצח. אז אנחנו נצא עכשיו לסיבוב פה בשכונת תלביה. אנחנו מסתרים פה בשכונה, אבל הסיור הזה לוקח אותנו מגרמניה למוסקבה, ללונדון. בקיצור, אנחנו הולכים לדבר על הרבה דברים. בסוף הכל יתכנס, גם מבחינה פיזית אנחנו מסיימים פה, סוגרים מעגל בהליכה, וגם אני אנסה שלפחות הרבה דברים הולך לפתוח בו, שבסוף הכל, לא הכל, כן, אבל לפחות תהיה הבנה של הדברים. אז נתחיל מכבודה של האכסניה שלנו, שכונת תלביה, נלך כמה צעדים כאן ברחוב. מי חונה פה הכי קרוב? צמוד שחולפים את המזוודות בו. הכל יוסבר, זה היה כאן. סליחה. בצורה כל כך שלומיאלית כמו שאתה מתאר? למה? מצוין. תלביה, סתם פרט טריוויה נחמד. מה השכונה הראשונה מחוץ לחומות? היהודית או ערבית? אני בכוונה מסבך אתכם. טוב, הרי משכנות שעננים, אז זה 1860. אבל תלביה מבחינה מסוימת נוסדה לפני משכנות שאננים, כי כבר בשנת 1849, אולי 50, מגיע לכאן הקונסול הבריטי ג'יימס פן, ומקים פה את הבית שלו. אז פרט טריוויה חמוד, סתם שתדעו. מה שקורה כאן, כל השטח הזה של מערב ירושלים, איפה שם כל השכונות יוקרה, הוא היה שייך לכנסייה היוונית אורתודוקסית. היו לו כאן שטחי נדלן עצומים. אבל מה שקורה שהכנסייה היוונית אורתודוקסית, היא מקבלת את המימון בעיקר מצליינות שמגיעה מרוסיה, וגם מתמיכה ישירה של הממשלה הרוסית. אבל מה שקורה אחרי מלחמת העולם הראשונה, גם הבריטים והרוסים לא ביחסים טובים, יש נתק, וגם עולה ברוסיה שלטון קומוניסטי אנטי דתי שכבר לא תורם כסף ולא מודד צליינות, מה שקוראים הכנסייה היוונית אורתודוקסית, אבל הרוסים הם אורתודוקסים ופרובוסלבים, הם מה שנקרא בני דודים, אולי אפילו יותר מזה.
אז אין להם יותר מימון, וככה נמצאים בסוג של פשיטת רגל, מוכרים נכסים, וככה נמכרות במערב ירושלים אדמות למחביר, וככה נוסדת כאן שכונת תלביה בשנים הראשונות ה-20 המוקדמות, תחילת המנדט הבריטי, והשכונה הזאת היא שכונה נוצרית ערבית. בעצם ירושלים, עם תחילת המנדט הבריטי, חוזרת להיות עיר בירה אחרי 800 שנה מאז השלטון הצלבני, והעיר הזאת מקבלת דחיפה אדירה קדימה. יש צורך לשכן כאן אנשי ממשל, המסחר פורח, מקצועות חופשיים, עורכי דין, רואי חשבון, צריכים להגיע לעיר. וככה הנוצרים הערבים, שגם לומדים בכל מיני מוסדות אירופאים, גם בקיאים בשפה ובמנהגים של אנשי הארץ, הופכים להיות אליטה מאוד חזקה. וככה נוסדת השכונה הזאת. עכשיו אני אומר שכונה, בתור מי שגר עד לא מזמן בגילו עם 30,000 איש, אז לקרוא לדבר הזה שכונה, זה בסך הכל יש פה כמה עשרות מגרשים. אני חושב שגם היום, לא חושב שהמספר של השכונה עובר את כמה אלפים בודדים, לדעתי אפילו פחות מזה. מכל מקום, השכונה הזאת, בעיקרון שכונה נוצרית ערבית, אבל יש בה גם כמה יהודים. למשל, בבית זה שם, עם המתומן כאן, זה בית ראובן מס. ראובן מס מגיע לכאן מגרמניה, ויש לו כבר הוצאת ספרים, והוא מחפש איזשהו בית גדול שבו יוכל לאחסן את כל אלפי הספרים שלו, ויהודי מגיע כאן לגור בשכונה, למה לא? השכונה הזאת הייתה ככה עם אווירה מאוד קוסמופוליטית. מאוד לא נדיר לראות כאן על שולחן אחד סוחר ערבי, עורך דין נוצרי, עושים ביחד עסקה עם יהודי על אותו שולחן, מסיבות, מזמינים אחד את השני, יחסים מאוד טובים. השכונה ככה השנים עוברות ואנחנו מגיעים למלחמת העצמאות. במלחמת העצמאות הערבים הנוצרים היו הראשונים לברוח. כי היה להם הרבה מה להפסיד בעניין כספי, הם גם הרבה פחות הזדהו עם המאבק הלאומי של חאג' אמין אל-חוסייני, ולכן השכונה הזאת, אפילו בלי קרב, פשוט עובר פה איזשהו טנדר של הגנה עם רמקול, ומכריז שהיהודים באים, וכל האנשים פשוט עוזבים את הבתים, בורחים. לפני שהם בורחים, הם שמים את החפצים שהם לא יוכלו לקחת, כל מיני פסנתרי כנף ונברשות וכו', סוגרים בחדר אחד, נועלים אותו ומביאים את המפתחות לראובן מס. ראובן מס הוא היה המוכתר של השכונה. רק להבין את המושג, נגיד מוכתר זה פחות או יותר מקביל לוועד השכונה, משהו כזה היום. אז ראובן מס, שהיה בפודמות מוכרת, מקבל את המפתחות. מסתיימת פה המלחמה, ורוב שכונות היוקרה של ירושלים ירדו ממעמדה. למשל מוסררה, זאת של הפנתרים השחורים, היא הייתה שכונת יוקרה, אבל מה קרה? שם הכניסו עולים 10 משפחות לבית, פיצלו אותו ככה לחלקים, והפכו להיות משכנות עוני. אותו סיפור קורה גם בעמק רפאים. כאן לעומת זאת, השכונה מצליחה לשמור על מעמדה כשכונת יוקרה, ואפילו משדרגת אותה בכמה רמות, וזה הרבה בזכות ראובן מס. ראובן מס, תכף נדבר על הבן שלו, דני מס, מפקד על המדי, הוא היה מקורב לבן גוריון, היה לו מעמד קצת מקביל למה שהיום מרים פרץ, כלומר הסמל של ההורים השכולים, אז היו יחסים קרובים עם בן גוריון, ובן גוריון מינה אותו להיות זה שישכן את האנשים בשכונה, והוא ככה הביא לפה מה שנקרא אנש, אנשי שלומנו, פוליטיקאים, עורכי דין, אנשים ככה שמקורבים, והשכונה... לא, ממש לא, למשל... כאן וילה ארון הראשית, איפה שהעצים הגבוהים, גרה גולדה מאיר, היה פה רחוב הרופאים, רחוב הפרופסורים, מי שיפתח בויקיפדיה שם רשימה זה 30-40 אנשים פוליטיקאים שגרו פה. וככה השכונה בעצם עד היום היא שומרת על מעמדה. כל נכסי נפקדים. כן, תכף נדבר על נדלן פה.
מה קרה עם הפסנתרים והנבראים? לא, בסוף באו לרובן מס, תביא את המפתחות, נכסי נפקדים, תביא, לימו את זה, הפסנתרי כנף, לא יודע איפה מסתובבים, תחפשי בכנסת, לא יודע. מכל מקום, רובן מס הוא יותר מוכר בגלל הבן שלו, דני מס, מפקד הלמדי. ממש בקצרה, מחלקת הלמדי, גוש עציון, נצור, הכביש חסום, יוצאת שער רגלית, 35 לוחמים, היו צריכים לצאת מוקדם בערב, זה נדחה ל-11 בלילה, ב-11 בלילה יוצאים. ב-1 בלילה, אחד מהחיילים נוקע את הרגל, 2 חוזרים איתו, ה-38 יורדים ל-35, ומאותו 1 בלילה, ועד שערב למחרת, מגיע היימיש דוגין, הקצין האנגלי עם רכב מלא בגופות לכפר עציון. אף אחד בעצם לא יודע מה קרה לדני מס ולשאר המחלקה שלו. סביב התעלומה הזאת של הלמדי צמח המיתוס של הרועה הערבי שאולי פגשו ואולי לא פגשו, אבל כל הצמיחה הזאת של המיתוס הגיעה בעצם מתוך אי ידיעה מוחלטת של מה קרה להם מאז שאותם שלושה עזבו אותם. פרשיית הלמדי נותרה תעלומה במשך 19 שנה, עד שאחרי מלחמת ששת הימים מוקם כפר עציון. מי שמקים את כפר עציון היו אותם יתומים, הגדול שלהם, הרב חנן פורט, היה בן 5 בזמן הטבח בכפר עציון, והוא וחבריו שגדלו לסיפורים של כפר עציון מקימים אותו מחדש, מקימים ישיבה, לולים, וככה שהם עסוקים בבנייה של הקיבוץ. פתאום הגיע לשם דמות לא כל כך שייכת לסביבה. הוא לא מתומי כפר עציון, הוא אפילו לא אדם דתי כמו שאר תושבי הגוש. בא ואומר להם, מה אתם עסוקים בלולים וצינורות? אם אתם רוצים לגעת בנשמות, אתם צריכים לחנך, ודוחף אותם להקים את בית ספר שדה כפר עציון. ובמסגרת בית ספר שדה הוא לוקח לעצמו את הפרויקט של חקר הלמדי, הוא בעצם זה שמגיע להם מה קרה להם באותם שעות, הוא הולך לראיין את השייח של ג'אבה, את מפקד המשטרה היימיש דוגין, את הטייסים שהיו שם בסריקות לחפש אותם, וכך הוא בעצם יודע, בזכותו אפשר לשחזר מה היה המסלול של הלמדי, איפה הייתה גבעת הקרב שכל בני עקיבא עולים לשם, ועוד פרטים שבעצם משלימים לנו את התמונה. ובעצם יהושע כהן הוא בעצם כנראה הסיבה שבגללה אתם מכירים את דני מס ואת שיירת הלמדי, אבל לא שמעתם הרבה על רבים מ-6,000 ההרוגים של מלחמת העצמאות. בחזרה לכפר עציון, בתור מי שהתחיל את הקריירה שלו לפני 10 שנים בבית ספר שדה כפר עציון, אני מרגיש קצת לא נעים לעמוד כאן ולדבר על יהושע כהן, כי בזה הרגע אני מפר את אחת השבועות שלו. הוא השביע את מדריכי בית ספר שדה כפר עציון שהם לא ידריכו בירושלים. ולמה שלא ידריכו בירושלים? אבל אנשים, ירושלים זה לא חלטורה, אתה לא הולך להיות מדריך בגוש עציון וככה מפה לשם קופץ גם לירושלים. או שאתה רק בירושלים או שלא. היה לו יחס מאוד מיוחד כלפי ירושלים. הוא לא היה אדם דתי, אבל השם משפחה בשבילו, כהן, היה ממש מסעת נפש, והוא באמת קיווה שיבנה במהרה בימינו בית המקדש השלישי, והוא יבוא לעבוד שם בתור כהן. הדבר הזה באמת ישב בנימי נפשו. עוד משהו קטן על יהושע כהן. היה לו גן במשפחה שמסתובב גם במשפחה שלי, גן של עיוורון צבעים. הוא רואה מה שנקרא כמעט שחור לבן. וזה מאוד, האופי הזה של השחור לבן, לא יפתיע אותו למצוא בביוגרפיה שלו, שהוא היה במחתרת הלחי, לכאורה עוד אחד מאותם חיילים אלמונים, לא היה מפקד, מה שנקרא, במרכז של הלחי, לא פיקוד בכיר, תפקידים מאוד פשוטים, אבל בכל זאת הוא היה איש שהחזיק את הלחי בשעתו הקשה ביותר, חורף 1942,
יאיר שטרן נרצח בתל אביב, בדירה אחרת תופסים את שער הפיקוד הבכיר, ובעצם המחתרת כמעט מתפרקת, אנשים מתייאשים, חלק מסגירים את עצמם לבריטים, חלק פורשים, ונראה יש המחתרת מתפרקת. באותו רגע יהושע כהן, תושב כפר סבא, לוקח על עצמו את הפיקוד, הוא מתחבא בפרדסים של כפר סבא, ומשם באמצעות פתקים שמעבירה נחמה, אז חברתו, לימים אשתו לעתיד, מעבירה את הפתקים האלה בין החברים, בין חברי המחתרת, הם ככה יוצרים את הקשרים מחדש, ועד שיצחק שמיר בורח מהכלא ב-43, בעצם יהושע כהן הוא זה שניהל את המחתרת קרוב לשנה. מאוחר יותר יהושע כהן ב-1944 נתפס בבית קפה, נעצר, והוא מוגלה לאריתריאה. הוא יושב שם 4 שנים, ואחרי 4 שנים מוקמת המדינה, וברנדוט במסגרת התפקיד שלו כמתווך האום מגיע לפניו שאלה, האם אפשר להחזיר את העצורים שיושבים באריתריאה חזרה לארץ ישראל? לכאורה לא, יש מה שנקרא הפסקת אש, אסור להכניס את האנשים שיכולים להיות לוחמים, אבל ברנדוט עושה ג'סטה, כי הם תושבי הארץ שגורשו ממנה, חותם על הצו ומתיר לאותם עצורי אריתריאה להיכנס. בין אותם עצורים היו 3 מ4 חברי החוליה שחיסלו את ברנדוט. אנחנו מדברים הרבה על ברנדוט, תכף נעשה עצירה שתוקדש אך ורק לו. משפט שילווה אותנו בסיור. אמר יהושע כהן, היו בדורנו רק 3 אנשים שבאמת הבינו את מהותה של ירושלים. מי היו אותם 3 אנשים שהבינו באמת את מהותה של ירושלים? האחד היה ברנדוט, כך אמר. השני, יהושע זטלר, השלישי, בן גוריון. אז אנחנו נעקוב אחרי 3 הדמויות הללו. האיש הבא שלנו הוא יהיה יהושע זטלר, המפקד של יהושע כהן. אז נתקדם. סיור אדריכלות. עכשיו אנחנו עם ברנדוט, ואמרתי לעצמי שאני לא אערבב שמחה בשמחה, אבל יש דברים שאני פשוט לא מסוגל להתאפק, אז אני רק מראה, ומי שירצה להקשיב תוך כדי הליכה, בסדר. אנחנו יכולים לראות פה את בית בשארט, ו... היה פה מישהו שאמר שהוא התחתן כאן למרפסת, איפה הוא? כן, יריב, הנה פה, החתן. אז מרפסת יפה, מתומנת, באו תוך כדי הליכה, ראינו את המתומן, נדבר עליו. מה הסיפור של מתומן? אני תמיד אומר שאדריכלות היא סוג של שפה. כמו שיש שפת גוף, יש תווי נגינה, גם אדריכלות היא שפה. בעצם שמישהו בא ומעצב משהו בצורת מתומן, הוא רוצה לבוא ולהעביר איזשהו מסר. אז מה הסיפור של המתומן עם ירושלים? בואו נסתכל כמה, תחשבו רק כמה מבנים בירושלים, יש להם את הצורה המתומנת. אז מה הסיפור של הצורה הזאת? אז בגדול זה התחיל מכנסיות בתקופה הביזנטית. יש 2 סוגי כנסיות. יש כנסייה, מה שנקרא, עם כיוון אוריינטלי. אוריינטלי, כלומר, למזרח. הכנסייה פונה למזרח, אבל יש כל מיני מקומות שבהם הכנסייה לא פונה למזרח באופן חריג, אלא דווקא רוצה לסמן איזושהי נקודה הרכזית. למשל, כנסיית הקבר, שהיא דווקא עגולה, היא רוצה לכוון לה... למקום מסוים, לא לכיוון התפילה. ככה גם כנסיית העושר מעל הכנרת. אז הייתה הכנסייה, נקראת הקטיסמה, היא נמצאת היום ליד הכניסה להר חומה על דרך חברון, שהיא הייתה בצורה מתומנת. וכנראה שהמבנה של כיפת הסלע, מה זה כנראה, כמעט ודאות, נבנה בדיוק באותו פרופורציה של אותה כנסיית קטיסמה. איך אנחנו יודעים את זה? כי האומן שם, גם השאיר איזשהו ציור של עץ תמר, ואת אותו עץ תמר אנחנו רואים בדיוק בעתק הדבק גם בכיפת הסלע, וככה הצורה מתומנת בתור כיפת הסלע שהייתה עדיין אולי המבנה הכי מרכזי בירושלים, המתומן הזה קיבל איזשהו, הפך אותו איזשהו סמל ירושלמי, וכשהבריטים באים לכאן ורוצים ככה להתחבר, להיות ידידותיים, אז הם שמים את הצורה המתומנת גם בארמון הנציב וגם ברוקפלר, וככה הצורה המתומנת קיבלה איזשהו מעמד בירושלים.
טוב, אנחנו כאן נעמוד ליד מה שנקרא יודעים מה, לא יהיה חכם, בוא ניכנס לתוך המגרש חניה, כי פה לא יהיה לכם מקום לעמוד, עוברות פה מכוניות. כן, אנחנו נמצאים עכשיו במחנה דרור. סליחה? כן. כשהקבוצה נפתחת, אנשים תוחקים. לא שומעים. עוד שמיעה יורדת. בסדר, זה היה הבונוס, זה לא... אז אתה יכול לחזור לבונוס? לא, זה נקרא. שאליים. אחד מהם זה יהושע זטלר. מחתרת הלחי ב-28 במאי 1948, באופן רשמי, מחתרת הלחי מתפרקת. שבועיים אחרי הקמת המדינה, מחליטים במרכז הלחי פשוט להתגייס לצה"ל, ומתגייסים כולם בגדוד אחד לחטיבת הזקן יצחק שדה, חטיבה מספר 8, מתגייסים, מקבלים מספר אישי, ולכאורה זאת הייתה שריקת הסיום של המחתרת. לא הרבה זמן אחר כך נערך כינוס של אנשי הלחי בתל אביב. מגיעים לשם כל העמי ומי, רואים אחד את השני, ועולה שם על הבמה ישוע זטלר, ובא ואומר להם, מי שרוצה להתגייס לצבא, שיתגייס לצבא, אתם תהיו מקסימום מחתרת לחי ממלא גדוד בתוך חטיבה שהיא אחת מ-12 חטיבות, תשפיעו אבל לא הרבה. מי שרוצה לעשות היסטוריה, שיבוא איתי לירושלים. יהושע זטלר עולה כבר בתחילת המלחמה אל ירושלים. הסיבה שהוא עולה לכאן ומושך אחריו את אנשי הלחי לכאן היא שירושלים על פי תוכנית החלוקה צריכה להיות תחת שלטון בינלאומי. ובעצם בן גוריון והנהגת היישוב מקבלים את תוכנית החלוקה. בן גוריון לא מזכיר את ירושלים בהכרזת העצמאות, ובמילים אחרות פשוט משלימים עם היותה של ירושלים עיר בינלאומית ולא בירתה של המדינה היהודית. וישוע זטלר אומר, אם בן גוריון לא לוקח את ירושלים, אני אעשה את זה בעצמי. הוא קורא אליו את אנשי הלחי, ורק שנבין את גודל ההצלחה של ישוע זטלר, מחתרת לחי ברוב שנותיה היא מחתרת של עשרות בודדות. ואילו כאן בירושלים, תוך כדי מלחמת העצמאות, מגיעים אל יהושע זטלר קרוב ל-800 איש. בעצם הוא מכפיל פי כמה את כוחה של הלחי, ובאמת עושה היסטוריה. רק ניגע בכמה מהפעולות של הלחי כאן בירושלים. הם כובשים שכונות שלמות, רוממה, ליפתה, פעולות בקטמון, או לא כיבוש של השכונה, כמובן דיר יסין על כל המשתמע מכך. הם גם מבצעים פה כל מיני פעולות מורליות, למשל להחליף את השלטים של הרחובות. הם בעצם לקחו את רחוב קינג ג'ורג' והחליפו את השלט, רחוב המלך דוד, וככה גם לכל הרחובות שנקראו קווין מרי, הפכו לא זוכר לאיזה שם מה... כן, עכשיו זה שלום ציון. הלכי, הם התחילו עם זה, אחר כך המדינה... תוך כדי מלחמת העצמאות. כן, כל מרכז ירושלים הלך התחיל עם זה, אחר כך המדינה זרמה עם זה. עוד פעולה מורלית, הם מוצאים פה כל מיני נערות שיצאו עם קצינים בריטים וככה דואגים, אני חושב שזה היה בהשראת המחתרת הצרפתית, להגיע אליהם, לגלח את הראש ולעשות פה כל מיני מצעדי בושה בירושלים. והם גם מקימים פה מחנות, הם מגיעים לתלביה שכבר ננטשה, לוקחים 5 בניינים שהיו ממש באזור הזה, הבניינים עדיין פה, המחנה כבר לא פה, וקוראים לו מחנה דרור, וממש מבטאים ריבונות כאן בירושלים, מקימים גדרות, מחסומים, והם הופכים להיות ממש הריבונים בשטח, כי למשל כשמגיעים לקטמון פליטים ומתיישבים בתוך בתים של ערבים, אז מישהו צריך חיבור למים, חיבור לחשמל, פונים אל המפקדה של הלחי,
יש סכסוכי שנים, מי תפס קודם את החדר הזה? פונים ללחי שיעשו בוררות, ובעצם בן גוריון מרגיש שנהיית לו פה בתוך מדינת ישראל, מדינת יהודה קטנה, ומבין שזה מסוכן. הוא קורא לדוד שאלתיאל, מחת ציוני, ואומר לו, שים סוף לדבר הזה, שאלתיאל שולח לכאן חוליה של ארבעה אנשים, דופקים על הדלת, רומנס אטלר, קדימה, פרק את המחנה, פה זה שלטון של ההגנה, ואותם ארבעה מצאו את עצמם כפותים באחד החדרים, ומוחזרו בלי הנשקים חזרה אל שאלתיאל, רק אחרי שהובטח להם שההגנה יותר לא תפריע להם פה במחנה דרור. רק כשאני מבין את הדמות, דוד שאלתיאל, הוא בתקופת הסזון היה ראש השי, והוא בעצם היה אולי הדמות הסנועה ביותר על אנשי המחתרות, היו להם גם אפילו תוכניות שלא יצאו לפועל לחסל אותו. דווקא על תקופת הסזון הם במידה מסוימת סלחו לו, אבל הם ממש סנעו את ה... הוא היה טיפוס בריטי כזה, מתנשא, רשמי, דרגות, דיסטנס, ממש ההפך מהמחתרות. בוגר הצבא הבריטי. כן, לשיא האימות שלהם הם הגיעו סביב 14 במאי, מבצע קלשון. אנשי הלחי יוצאים עצמאית לפעולה כדי לכבוש את העיר העתיקה. הם כבר פורצים מול איפה שהיום כיכר צהל, וככה מרגישים שככה עוד רגע הם בפנים, אבל הם קצרים בכוח אדם. אז יהושע זטלר, שם עזרא יכין נפצע. כן, כן, מי שמכיר את הסיפורים של עזרא יכין, זה. אז יהושע זטלר רץ לקרוא לתגבורת, הוא פונה אל האצל, האצל עסוקים באותו זמן בצפון ירושלים, לא יכולים לעזור לו, הוא רץ אל בניין הסוכנות, ופונה אל דוד שאלתיאל ואומר לו, אנחנו על החומה, שלח עוד פלוגה, אנחנו בפנים, כבשנו את העיר העתיקה. אומר לו דוד שאלתיאל, אל תחשוב שאתה הפטריוט היחיד כאן בירושלים. זטלר מסתכל בהלם, הוא רושם מוכר יותר בספר שלו, שהוא רואה שם ירושלים בשעת המצור, ושם על שולחן של דוד שאלתיאל, השולחן מלא בכל טוב, והוא יוצא שם ככה בחמת זעם, כשבגלב מוכתמים עוד מדם הפצועים שם בקרב, ויוצא בטריקת דלת. לימים יגיד לו חבר שלו, יצחק גרינבאום, מי שהיה גם שר הפנים הראשון, יבוא ויגיד לו מה קרה שם אחרי שהוא טרק את הדלת. שדוד שאלתיאל בא ואמר, תנו להם להרג שם לבד על החומות. הלכתי לספר של דוד שאלתיאל לראות מה הוא כותב על זה, דברים אחרים לגמרי, שתי גרסאות, לא יכולות יושב אחד עם השני, כל אחד יצטרך לבחור למי להאמין. בפעולה הזאת, אם יהושע זטלר היה מצליח לפרוץ שם מול, באזור של כיכר צהל, מאחורה, לא בדיוק, זה בין השער החדש לשער יפו, הפינה של החומה. אם הוא היה מצליח, מה שהיה בהמשך המבצע, זה להכניס מסעית מלאה בחומר נפץ אל הר הבית, ובאופן סמלי לפוצץ את אותה כיפת סלע. התוכנית לא יצאה לפועל. יהושע זטלר אחרי המלחמה, בניגוד לשאר ראשי הלחי שהלכו, הקימו מפלגת הלוחמים, נותרו אנשי ציבור משפיעים, יהושע זטלר עבר ליפו, פתח תחנת דלק, ויותר לא שמעו ממנו במרחב הציבורי. אבל 40 שנה אחר כך מגיעים אליו חגי סגל, אבא של יהודה עציון, אנשי המחתרת היהודית, קוראים לו להתייעצות. ואם לא שמע, יש לנו תוכנית לפוצץ את כיפת הסלע. שאמרנו שיש לך כבר ניסיון בעניין. הוא בא ואמר להם, מבצעית והכל, אין בעיה, רק שתגידו, אנחנו היינו מוכנים למות בשביל זה. אם אתם מוכנים ללכת לגרדום בשביל זה, תלכו על זה. אם לא, אז לא. אפרופו המחתרת היהודית, הזכרנו את סטנלי גולדפוט, אותו אחד שהביא את המידע על ברנדוט. לכאורה, על פי פרסומים זרים, הוא זה שהביא את המימון של המחתרת היהודית בתיווך עם קהילות אבנגליסטיות מדרום ארצות הברית. על פי פרסומים זרים, כמובן. כן, אולי, אתה יודע, אותם... טוב, אמרנו, שלושה אנשים הבינו את מהותה של ירושלים. על זטלר דיברנו. עכשיו התכנסנו פה בשביל ברנדוט, ועוד לא ממש הסברנו מי האיש.
אז בוא נלך שם לגינה, יש שם כמה ספסלים, נחמד, ושם נפתח את הסיפור של, של ברנדוט. כן. החליטו לשים את השלט ההיסטורי ליד הבית הזה, אבל זה לא דווקא פה, זה גם שאר הבניינים. עכשיו הרחוב פה עבר כמה שיפוצים, בניינים צמחו, מגרש חנייה לא היה, אז... הבניינים זה לא מקוריים? הם כן, אבל כולם הוגבעו, שופצו, הכל פה נמצא תחת איזושהי תוכנית שימור, אבל... אנחנו זורם באורקיו של ברנדוט. הוא בן למשפחת מלוכה. משפחת ברנדוט היא במקור, גם אפשר לשמוע קצת בצליל של השם ברנדוט, היא משפחה צרפתית. הוא צאצא לז'אן בפטיסט ברנדוט, שהוא היה אחד מהקצינים הבכירים של נפוליאון. נפוליאון ככה כובש את אירופה, והוא חושש שז'אן בפטיסט ככה חותר תחתיו. אז הוא מה שנקרא בועט אותו כלפי מעלה וממנה אותו להיות מלך שוודיה. וככה בחור צרפתית מקבל את המלוכה בשוודיה. עוברים כמה דורות, ואוסקר ברנדוט, אבא של הרוזן פולקה ברנדוט, הוא כבר אמור להתמנות למלך. אבל אז קורית פרשייה מאוד עסיסית. אוסקר מתאהב במשרתת של אמא שלו. ולאמא של המשרתת שלו אין דם כחול, וכך לא יעשה במקומותינו, ואוסקר נדרש לבחור בין האהבה לבין המלוכה, ואוסקר בוחר באהבה. ולכן פולקה ברנדוט לא זכה להיות מלך. אל תרחמו עליו, החיים לא היו קשים, הוא בתור ככה מקורב למלוכה, הוא הפך להיות הפנים היפות של שוודיה, ייצג אותה בכל מיני אירועים בינלאומיים, פסטיבלים, מכירות, והיה דמות מוכרת, והיה גם יושב ראש תנועת הצופים, והוא מתמנה לתפקיד של יושב ראש הצלב האדום, בתקופה הכי סוערת בתולדות הארגון, שזו מלחמת העולם השנייה. וברנדוט, אמרנו שדם כחול זורם בעורקים שלו, אבל יחד עם הדם הכחול הזה זורמת גם המחלה הגנטית שהחתימה את כל בתי המלוכה באירופה. במקור הייתה מחלה של המלכה אליזבת, וככה זה נפוץ לפני כל אירופה, כי כולם שם בני דודים, מתחתנים, והוא חולה בהמופיליה. מה זה המופיליה? בעברית זה דממת. זה בעצם מחלה שגורמת לאי קרישה של הדם. המשמעות של זה היא שאם ברנדוט מדמם, הדם שלו לא נקרש. וזה אומר שכל שריטה קטנה יכולה להוביל למותו. ולמרות שברנדוט הוא מאוד, מאוד פגיע, למרות זאת תוך כדי מלחמת העולם השנייה, הוא מסתובב ברחבי אירופה המופצצת, הוא מספר ביומן שלו איך הם נוסעים להם שם בגרמניה, תוך כדי הפגזות, הפצצות השטיח של המבצרים המעופפים האמריקאים והבריטים שקוטשים את גרמניה, ומדי פעם צריכים פשוט לצאת מהרכב, להתחבא בתעלה, ומעמידים כל הזמן מישהו עם ראש מחוץ לחלון שיבדוק מתי מפציצים. וברנדוט ככה מתווך עסקאות חילופי שבועים, מחוות הומניטריות, והופך להיות הפנים היפות של מלחמת העולם השנייה, זוכה לתהילת עולם. יש קשר וגם... לצלב האדום לא כל כך עזר ליהודים ולברנדוט? נגיע לזה. והוא גם מפרסם ספר בשם הסוף, שבו הוא מפרסם את כל מעלליו וזכויותיו. וברנדוט באמת נתפס כחסיד אומות עולם. נמצא איתנו כאן מאיר, סיפור של אמא שלך, כן. שקשור לברנדוט, אז אני מעביר אליו את הרמקול. טוב, ערב טוב, תודה רבה לדורון שנתן לי את הזכות. שמי מאיר רוזנצוויג, אמי
שרה אסתר רוזנצוויג לוית שטיינפלד. נולדה בעיירה אישפיצין, אושוויינצ'ים, אושוויץ, לימים. כל מה שאני יודע לגביה זה מה שהיא סיפרה לאבא שלי, כי היא לא, הייתה, כי היא לא סיפרה שום דבר. היה לה קשה מאוד עם העניין הזה. בקיצור, היא מוצאת את עצמה בגיל 13-14 בברגן בלזן. כמובן אני מקצר, ממש היא שואה שם כארבע שנים, עוברת את כל התלאות, וממש היא זוכה לראות בבנות הברית שמגיעים לשחרר את המחנה, וממש ממש בימים האחרונים יש גרסאות מה קרה שם לגבי האוכל. יש כאלה שטוענים שהם לא יכלו לעמוד באוכל שהגישו להם בנות הברית, יש גרסה אחרת שאומרת שהגרמנים הרעילו את האוכל. בכל מקרה, אמי מוצאת את עצמה בערימה של גופות שם בקצה המחנה, ובמקרה או שלא במקרה הרוזן ברנדוט מגיע לביקור הומניטרי, קצת משתלב עם מה שדורון אמר, וכמחווה הוא בא וממשש את ה... אני חושב חלק מהסיפור ודאי ידוע. בין שאר הגופות במרכאות שהוא ממשש, זה גם את אמי, הוא מוציא מגיע הרגעה הזה את עוד כ-250 בעיקר בנות, בחורות שהיו שם, לוקח אותם לשוודיה, שם כמובן כולם מתאוששות, יש ארגון שלהם עכשיו שכבר עוסק בעלייה של הבנות האלה לארץ. מי מגיע לארץ ומשם לקפריסין, שם היא מתארסת עם אבי אהרון רוזנצוויג, והם יוצאים לדייט. באחד מן הדייטים הכרוז מודיע ככה בהתלהבות כזאת שהרוזן ברנדוט נרצח. אבא שלי כמובן שמח כמו כולם, כי הוא הבין את המשמעות הפוליטית שקשורה לארץ ישראל. עם מי מתחילה לבכות? אבא שלי חשב שהוא התארס עם אישה אולי לא כל כך שפויה, למה את בוכה? אז היא עונה לו, ובזה אני מסיים, אם לא הרוזן ברנדוט אני לא הייתי איתך כאן. תודה. תודה רבה למאיר, ממש תודה. זה לא היה מתוכנן, הוא ניגש אליי פה בתחילת הסיור. אז על חלק של ברנדוט שיותר מעניין אותנו, זה חלק שלו בהצלת יהודים. נספר איך זה ידלגל. ב-22 באפריל 1945 הפירר היטלר חגג יום הולדת מאוד עגום. זה היה כמה שבועות לפני שהרוסים כבר כבשו את ברלין. העיר הייתה מופצצת, מורעבת, וכולם, חוץ מהפירר שכבר היה באותו שלב על כדורים פסיכיאטריים, כולם הבינו שזה הסוף. אבל בכל זאת, הפירר חורגג יום הולדת, אז כולם מתייצבים. כולם הגיעו לסיבת יום הולדת, חוץ מאיש אחד, היינריך הימלר, יד ימינו של היטלר, מפקד האס-אס, לא הגיע לאותו יום הולדת, או אולי חתך מוקדם. במקום זאת, הוא הלך להיפגש עם הרוזן ברנדוט. הימלר כבר הבין שזה הסוף, וכבר דאג לעצמו לאיזשהו אליבי למשפטי נירנברג, שידע שבו יבואו, והחליט ככה לעשות כל מיני מחוות הומניטריות דרך הרוזן ברנדוט, כדי להציל את אורו ביום שאחרי. במסגרת העסקאות האלה שקיבלו את הכינוי האוטובוסים הלבנים, בתיווך של הימלר וברנדוט יוצאים 40 אלף איש ממחנות ריכוז ברחבי גרמניה, גם ברגן בלזן בין השאר, וביניהם גם קבוצה של 400 אסירות יהודיות שרואות בברנדוט את האיש שהציל אותם. אז עם המוניטין הזה ברנדוט יוצא ממלחמת העולם השנייה, וכשפורצת מלחמת העצמאות, זה בעצם היה המבחן הראשון של האום בתור ארגון בינלאומי שאמור להשכין שלום בעולם, והם מחפשים את האיש המתאים וממנים את ברנדוט לבוא ולתווך כאן בין הצדדים. אז ברנדוט מגיע לכאן, ואחרי כמה ביקורים הוא רושם מה התוכנית שלו לפתרון הסכסוך. רק שאני אומר את התוכנית שלו, הוא הוגה בקיץ 1948,
נזכיר, זה כבר חצי שנה אחרי שהתקבלה התוכנית של הכפתת בנובמבר, ועכשיו הוא מציע כמה שינויים. עכשיו, מי שהתעייף מכל ההסברים, אני אסכם את זה משפט אחד. התוכנית של ברנדוט אומרת שלא תקום כאן מדינה יהודית. משפט אחד, לא תהיה מדינה יהודית. זאת הכותרת. עכשיו הפרטים. בואו נתחיל מגבולות. במקום הגבולות של הכפתת בנובמבר, שאני מניח של אנשי האמיתים בטיולים, היא יושבת ככה בראש, ואני לא צריך לפרט ולא צריך תמונות. הוא מציע צמצום בגבולות. הנגב יימסר אל עבדאללה, מלך ירדן. שטחי יהודה ושומרון, שהיו אמורים להיות מדינה פלסטינאית, גם הולכים לעבדאללה. ירושלים כולה, המזרחית, המערבית כולה, גם לעבדאללה. ומדינת היהודים נשארת משהו כמו, מי שמכיר את המפה של תוכנית פיל, אין ההתיישבות, מישור החוף והגליל. זו המדינה היהודית מבחינת גבולות. עכשיו? מעבר מצרים ירדן. אני חושב שירדן, אני חושב שאני גם צריך לבדוק את עצמי, אבל בוא נשאר עם ירדן בינתיים. בכל מקרה התוכנית לא יצאה לפועל, אז בסדר? זה מבחינת גבולות. עכשיו בואו נדבר מבחינת אוכלוסייה. ברנדוט מציב כדרישה להכניס את כל הפליטים הערבים, כן? אז עוד לא היו פלסטינאים כל כך, מושגים שכבר אז היו קרוב לחצי מיליון, להכניס אותם חזרה ולעצור את העלייה היהודית ולחדש אותה רק בהסכמה של עבדאללה. בעצם מבחינה ריבונית הוא חושב שהמדינה היהודית והמדינה הערבית בראשותו של עבדאללה צריכים להיות איזושהי קונפדרציה עם שיתוף פעולה כלכלי, שעלייה לתוך המדינה רק בהסכמת שתי הצדדים, שבעצם הערבים יקבעו אם ייכנסו לפה יהודים או לא. ועוד סעיף נוסף, נמל התעופה לוד ונמל הימי חיפה, הם יהיו בפיקוח בינלאומי. אבל בעצם התוכנית הזאת אומרת משהו כזה, צמצום בגבולות, אין עלייה, וגם אין ריבונות. אולי איזושהי אוטונומיה בחסות ירדנית, משהו כזה. עכשיו, בוא נקרא קצת מהתגובות לתוכנית הזאת. בוא נתחיל מהתגובות היהודיות המאוד מאוד ברורות מאליהן. אבא אבן, זה לא זוכר, הסגן של משה שרת במשרד החוץ, בא ואומר, יש לפעול בדרכים חשאיות לסיומה המוקדם של שליחות ברנדוט. מהם הדרכים החשאיות לקצר את השליחות? כנראה שהוא לא התכוון לרצח, אבל ניתן לפירוש. דוב יוסף, אותו דוב יוסף שהזמין אותו לצרוב את הדיסק וכולי, בא ואומר שמדינת ישראל תתנגד בכל הכוח שברשותה לתוכנית. מה זה אומר להתנגד בכל הכוח? לא יודע אם הוא התכוון לרצח, אבל זה מה שהוא אמר. אז אלה התגובות בצד היהודי. מה עם הערבים? הערבים כאן, מי שלימים יהיו פלסטינאים, גם כן מתנגדים, כי בעצם לקחו להם את המדינה וזרקו אותם לעבדאללה שהם לא אהבו אותו. מה עם מדינות ערב? עבדאללה כמובן מאוד מבסוט, אבל המצרים בטח שלא הבין את התוכנית, גם לא הסורים, גם לא שאר מדינות ערב, הם לא ממש אהבו את עבדאללה, הוא היה הכבשה השחורה. בעולם הערבי זה מאוד מכעיס אותם. אז את מי הוא בא לרצות בתוכנית הזאת? למי היא טובה? לא לפלסטינאים, לא ליהודים, לא מדינות ערב? מה יש לו עם עבדאללה? מה הוא כל כך אוהב אותו? רק שנבין, ירדן היא הייתה ותמיד כבשה שחורה שתמיד נשענה על חסות מערבית, באותו זמן על חסות בריטית. ובעצם ההרחבה הזאת של ירדן והשליטה שלה בירושלים, בנמלי התעופה והנמל הימי, בעצם מאפשרים לבריטים להמשיך לשלוט דרך הדלת האחורית כאן אחרי סיום המנדט. אמר גם בבן גוריון, מי שחושד בברנדוט שהוא סוכן של האינטליג'נס, של המודיעין הבריטי, לא חושד בקשרים. אז אם העניין פה הוא בעצם להכניס לתוכנית בריטית, כמובן שזה מכעיס מאוד בעיקר את הרוסים. אנדרי גורמיקו, אולי האיש שאנחנו חייבים לו את הצהרת הכפתת בנובמבר, שבעצם מביא את כל הגוש המזרחי להצביע בעד הקמה של מדינה יהודית, רותח מזעם. גם האמריקאים לא אוהבים את התוכנית של הבריטים ככה לשמר את האימפריה שלהם שמבחינתם הייתה אמורה להתפרק. אז ככה יוצא שהתוכנית הזאת מרגיזה את כולם, כולל כולם. ו...
אז יכול להיות שבעצם כל תוכנית ברנדוט זה איזושהי תוכנית להשאיר מהדלת האחורית את הבריטים כאן, אבל יכול להיות שמתחבא כאן מניע הרבה יותר אישי. אני מזכיר שוב את הביקור של הרוזן ברנדוט, בעצם המקום האחרון שבו הוא היה לפני שהוא נרצח, ארמון הנציב. מה הוא מחפש שם בארמון הנציב? אז הזכרתי איך הוא ממשש ככה את השטיחים, את הארונות, מסתכל על הנוף. הוא בעצם בונה על זה שארמון הנציב אולי יהיה הבית שלו. כי יום לפני שהוא נרצח הוא מכניס שינוי קטן בתוכנית. שירושלים לא תהיה של אבדאללה, אלא תחזור להיות בחסות בינלאומית. באמת יהיה בחסות בינלאומית, אז במי ירחפוץ המלך יותר ממני להיות המושל של העיר הזאת. אז לא, זה ישב אצלו מאוד חזק, זה גם האהבה של אבא שלו שמנע ממנו להיות מלך שוודיה. בהמשך הדרך חשבו להקים המדינות הבלטיות, אסטוניה, ליטא, לטביה, איזשהו ייחוד, ואז אמרו טוב נביא מישהו חיצוני שיהיה פה מלך כך שפשר בין כולם, וברנדוט חשב שזה הולך להיות הוא, כבר פרסם את זה, בסוף זה לא יצא לפועל, יצא לו פדיחה. זה ישב אצלו הקטע הזה ש... להיות מלך. ומי שהבין את זה היו גם אנשי הלכי. בכל הביקורים שלו כאן בארץ מלווה אותו שיירה של מפגינים מהלכי, והם דאגו להניף שלטים בעברית וגם באנגלית כדי שהוא יבין מה מדברים אליו, ורשום שם סיסמאות, סטוקולם שלך, ירושלים שלנו, יצא לסוכן ברנדוט, הסתלק מארצנו, וגם תולים את השלט, אולי משמעותי ביותר. כתבו לו שם גם בתרגום, לשווא המלכה הרוזן ברנדוט, לעולם לא תהיה נסיך ירושלים. אתה לא תהיה נסיך ירושלים. התוכנית הזאת מרגיזה את כולם ואת אנשי הלכי, אבל זה לא הפליטים, זה לא הריבונות, זה גם, אבל זה בעיקר הנושא של ירושלים. על זה נחרץ גזר דינו בקרב אנשי הלכי. בוא נעיף פה איזה מבט על הבית היפה הזה, ונמשיך בטיולנו. זה שלי, נכון? זה אבן עבודה? כן, יש פה כמה בתים יפים, אני אדבר על שתיים מהם. מצד שמאל, בית אניס ג'ימל, רחוב אלקלעי 9. אחרי שהוקמה המדינה והשכונה הזאת הפכה להיות השכונה, כל הדיפלומטים, כל המי ומי גרו פה, אז הציעו לבן גוריון להקים את בית ראש הממשלה כאן. אבל בן גוריון... כן, כן, פה, הבית הזה, הבית הזה. ובן גוריון סירב. מה הנימוק? הוא אומר, לא יכול להיות שראש הממשלה יגור בבית שהוא רכוש ערבי נטוש. טוב, סיפור קצת מקביל. הראיתי לכם את וילה ארון הרשיד, שם גרה גולדה מאיר. בתור שרת החוץ היא צריכה לארח שם את מזכ"ל האו"ם, השוודי, דרך אגב, מאותה, וקצת פדיחה, כי בכניסה לבית הייתה כתובת בערבית. אז דאגו לפני הביקור ככה למחוק את הכתובת, שלא יבינו, זה רכוש ערבי נטוש. עוד סיפור מקביל, הר הרצל, קבר הרצל היה אמור להיקבר לפי התוכנית הראשונית בשייח באדר, על הגבעה של שייח באדר מול תחנה מרכזית. ובן גוריון טרפד, בעצם העביר את הרצל למה שאנחנו קוראים לו הר הרצל, כי לא יקברו את הקבר של חוזה המדינה על רכוש ערבי נטוש. בסוף קמה שם הכנסת, אבל בסדר. יש שם ערבים. אבל רואים שהעניין הזה של רכוש הערבי נטוש ועניין של הפליטים הפלסטינאים בכלל,
לא עבר חלק בגרון לפחות בשנות ה-50-60, אחר כך הגיע מלחמת ששת הימים ועברו להתווכח על יהודה ושומרון ושכחו מזה שאם היום מחזירים את הפליטים הערבים אז כמעט כל האוניברסיטאות צריכות ככה לפנות את מקומם, כולם חוץ משתיים. בן גוריה. אריאל והר הצופים. כל השאר, תל אביב, זה באר שבע, הכל יחרב. אז רואים שהעניין הזה לא עובר חלק בגרון. באמת סוגיה מאוד רגישה. אני לא יודע מה הדעות הפוליטיות שלכם, אבל בגדול, בחלקים גדולים של המיינסטרים הישראלי, לא גאים בסיפור הזה שבגללנו כביכול גלו 700,000 פליטים. ולמרות שרוב הציבור הישראלי לא מרגיש הכי בנוח במידה כזו או אחרת מהסיפור הזה, 99% מהציבור הישראלי, ימין ושמאל, יודע שלא תהיה חזרת פליטים, כי המשמעות של חזרת הפליטים זה בעצם חורבנה של המדינה. אז כל דיפלומט מתחיל יודע שאם אתה רוצה להתחיל לדבר כאן בין יהודים לערבים בנת ישראל, הדבר המוקש שאתה הכי צריך להיזהר ממנו זה העניין של חזרת הפליטים. אבל ברנדוט מעלה את זה כתנאי ראשוני בכלל להתחיל לדבר. מה שמעלה קצת ספקות בקשר האם השוודי בן לאומה שכבר 200 שנה לא השתתפה בלחימה ו-800 שנה לא הייתה מלחמה על אדמתה, מבין באמת את המזרח התיכון. אולי הדוגמה, סיפרנו זה של ברנדוט, שמענו פה סיפור אישי על איך הוא מוציא מתוך ערימה של גופות ילדה חיה בברגן בלזן. אבל בכל זאת שהוא נמצא פה, הוא הולך לבקר במחנה פליטים ברמאללה, וכותב על מחנה הפליטים הזה שהוא מעולם לא ראה מחזה כזה מזעזע. הוא מוציא ילדה מתוך ערימה של גופות, אבל 3 שנים אחרי זה הוא כבר שכח את זה. ובפתיחה של היומן שלו הוא מספר שהוא הגיע אל פלסטינה, באה לפני ימים מספר פרץ סכסוך. ימים מספר? הוא מגיע לפעם ראשונה במאי 1948, אחרי חצי שנה של מלחמה, אחרי 30 שנה של פרעות במנדט הבריטי, על הסכסוך בין יצחק לישמעאל הוא גם לא שמע. בקיצור, נראה שהבן אדם לא כל כך יודע איך לנהל את התוכנית הזאת, והדבר הזה יהיה בעוכריו. כמו שאמרתי, אני מנסה ככה לא לדבר על אדריכלות, אבל זה פשוט לפעמים יוצא ממני, כי הדברים פה ממש יפים. אנחנו רואים פה את בית ג'לנט. חושך ולא רואים ממש טוב, אבל מה שכן אפשר לראות, אתה רואים את הצבעים המתחלפים? כן, כולם כבר טוב. אז מי שיודע, זה נקרא סגנון אבלק. אבלק, כן. אז אבלק, מה הסיפור שלו? באזור הקווקז, טורקיה, יש הרבה רעידות אדמה. ואם יש רעידות אדמה, אז צריך איזושהי שיטת בנייה שתהיה עמידה על הדברים האלה. ולכן משתמשים בטכניקה של לבנות מאבן, פה ממש אפשר לגעת, לראות את זה. בונים אבן רכה, אבן קשה. עכשיו, לאבנים מסוגים שונים, בדרך כלל גם יש דרגות צבעים שונים, ולכן נוצר בקווקז שם העניין הזה של לבנות אבנים לסירוגין, והדבר הזה שהוא נולד בתור איזשהו אלמנט פונקציונלי של עמידות, יובא לכאן לארץ ישראל בתקופה הממלוקית. הממלוקים הם בעצם צאצאים לעבדים שהתחילו את שנחטפו שם באזור הקווקז, נחטפו בתור נוצרים, היו עבדים של האיובים, ואחר כך תפסו את המלוכה, והם מביאים אותו פה. והם הביאו אותו פה, הם הביאו את הסגנון הזה לארץ. הממלוקים בעיקר הבנייה של מתרגסה סביב הר הבית, מי שילך בהמשך השוק, לא יפנה לכותל, ימשיך ישר אל הר הבית, יוכל לראות הרבה מהסגנון הזה, וככה בעצם הסגנון הזה הפך למשהו פונקציונלי, איזשהו סמל ירושלמי, שבעצם מי שבונה את זה מזכיר לעצמו את העיר העתיקה, גם שיני החומה, איזשהו סמל ירושלמי, רואים את זה גם במשכנות שעננים, גם בעוד הרבה בתים בסגנון ערבי. בואו ככה ניתן עוד איזה משהו, אתם יכולים לראות את הקרמיקה הארמנית, עוד סמל ירושלמי, את זה כבר נעשה תוך כדי הליכה. קרמיקה ארמנית,
אני סומך עליכם שאתם לא מבזבזים סתם כסף ולא נכנסים לחנויות מזכרות, אבל אם בטעות נכנסתם או הכנסתם לשם קבוצה, אם אתם מדריכים, אז אין מצב, לא משנה פה בארץ תלכו, אין מצב שתראו חנות מזכרות בין לפחות 5 מוצרים של קרמיקה ארמנית. בעצם כל תייר שמגיע כאן לארץ, הוא מבחינתו צריך להביא חזרה לאירופה או לאמריקה קרמיקה ארמנית. זה מה שמסמל בשבילו את הארץ. וזה קצת מוזר שקרמיקה שנמצאת פה בארץ משהו כמו 120 שנה, הפכה תוך 120 שנה לסמל ירושלמי. איך זה קרה? אז קודם כל, הקרמיקה הארמנית היא לא ארמנית. היא קרמיקה שנפוצה באזור טורקיה, כמו האבלק שלנו, גם היא הגיעה משם. מה שקרה שבמלחמת העולם הראשונה נערך הטבח של הטורקים בעם הארמני. שואה ארמנית, מתקנים אותי פה. רצח העם. טוב. כן. אז הרבה מהפליטים הארמנים מגיעים לכאן לירושלים, אל הרובע הארמני. ביניהם גם כמה אומני קרמיקה. המרכזי שבהם נקרא דוד אוהנסן. וכמה שנים לפני אותה השואה הארמנית, מצאו מול שער שכם פסיפס מאוד יפה שנקרא פסיפס הציפורים. והפסיפס הזה הוא בעצם פסיפס של כנסייה ארמנית קדומה מהתקופה הביזנטית, והסגנון שמה הוא סגנון כזה שהיו שם ציפורים, פרחים, ובעיקר שילוב של ירוק כחול. ובכנסייה הזאת מצאו איזושהי כתובת שאם אני מתרגם את זה נכון, זה משהו בסגנון לזכר אותם שרק האל יודע את גורלם. כנראה שבמקור הכתובת הזאת נכתבה בהקשר לטבח שעשו הססנים, הפרסים, בקהילות הנוצריות כאן בארץ. אבל הארמנים שראו את זה אחרי מלחמת העולם הראשונה, ראו בזה איזושהי נבואה קדומה, שבעצם הנה, מספרים לנו כאן על רצח העם הארמני, זה לזכרם של אותם שהטורקים רצחו, ובתור בנים לעם שיודעים להתרגש מהארכיאולוגיה, ואיך שאבותינו מדברים אלינו מבין הממצאים הארכיאולוגיים, אז אפשר להבין את הארמנים, מה הממצא הזה עשה להם. אז הם לקחו את אותם מוטיבים של פסיפס הציפורים, והאומנים הארמנים התחילו לאתר איתה את בתי ירושלים, וכשהגיעו לפן הבריטים, אז משה לעיר רונלד סטורס רצה ככה לתת איזושהי מחווה למוסלמים, אז הוא תרם קרמיקה ארמנית כדי לצפות את החלק התחתון של כיפת הסלע. וכך כיפת הסלע הפכה להיות מאותרת בקרמיקה ארמנית, וכך היא הפכה לסמל ירושלמי, וכל כל מי שהחשיב את עצמו לבעל דירת יוקרה, הזמין את האומנים הארמנים לאתר את הבית שלו, וככה אפשר למצוא בתלביה, קטמון, בעיקר בשכונות הערביות, בתים בסגנון הזה, בתים עם הקרמיקה הארמנית. פה מצד שמאל גר יצחק נבון, כמו שאמרתי, כל עמי ועמי, תכף נראה גם את הבית של הרב הראשי, בית הנשיא. אם היינו ממשיכים פה ימינה, זה כבר מתחבר לרחוב בלפור. יאיר לפיד עדיין גר שם? כן, לאחרונה הרבה תנועה שמה. אגב, בית ראש הממשלה, אז אמרנו שבן גוריון לא רצה רכוש ערבי נטוש. אז לכן העבירו את בית ראש הממשלה לבית ג'ייקובס ברחביה. אחר כך, שזה היה בתקופה הכהונה הראשונה של רבין בתור ראש ממשלה, העבירו את זה לבית הגיון. ובית הגיון הוא דווקא על גבול רחב התלביה, אבל יותר לצד של תלביה. אבל מקפידים לומר שבית ראש הממשלה נמצא ברחביה, כי דיפלומטיה נשמע יותר טוב, כי תלביה זה בערבית, זה שם ערבי, זה לא טוב, אז תשע בערך. זה היה כתוב בתשע וחצי, אתה יכול להגיד שאתה שבע וחצי. אהבתי שאיתך.
אם אני באחר לא צריך לחוות. אתה יכול להסביר בעצם מה הסמכות שלו הייתה? למה התחבית שלו בכלל לא מישהו התחבית לזה? כאילו למה זה הפך להיות כזה משמעות? כן. טוב, שנייה, אני אעצור פה. שאלו אותי שאלה שנראה לי שירויה לתת מענה לכולם, שבעצם מה הסמכות של ברנדוט. אז ברנדוט הוא מונה על ידי מזכ"ל האום, הוא מונה כאן להיות מתווך. מתווך, כלומר, בוא תעזור לצדדים להיפגש. אבל מה שקרה זה שמי מתווך הוא שדרג בעיני עצמו את המעמד שלו להיות הוגה תוכניות, ומי הוגה תוכניות הוא כבר גלש לבוא נעצב מזרח את תיכון חדש. בעצם הוא קיבל סמכות מאוד מצומצמת, אבל מכוח האמביציה שלו הוא יצר משהו ששולחיו לא חשבו בזה. עברת שהוא היה כמה ביקורים, חוץ מהביקור האחרון שהוא נרצח, כמה ביקורים? חמישה ביקורים. ומתי הוא התחיל, מאיזה שנה? ממאי עד ספטמבר. בספטמבר הוא נרצח. אז זה כמו פיליפ חביב כזה במלחמת לבנון? הוא מגיע לארץ עם מטוסים או עם ניו יורק? תחבורה. האחרון הוא הגיע עם מטוס, אבל... לא תוך שנה הוא הגיע חמש פעמים? לא, תוך חצי שנה, ממאי עד ספטמבר. חמש פעמים, תוך... כחמש פעמים הוא הספיק להגיע. ומה הוא עשה בפעמים הקודמות? הגיע, פגישות דיפלומטיות, לא משהו יוצא דופן ביחס למה שהוא אמור לעשות. למה? זהירו אותו, נתנו לו צ'אנס. טוב, רגע, כשהוא לקח לעצמו סמכויות נוספות, לא היה מי שיעמיד אותו במקום, לפחות האחראים שלו? אז הייתה עליו הרבה ביקורת, לאו דווקא, גם מצד האום, גם מצד הרוסים, גם מצד האמריקאים. הייתה ביקורת, והוא המשיך, עד ש... כן, טוב. אתה תוכנית שסיפרת, הוא הגיש את זה בכתובים? כן, כן, הוא הגיש תוכנית עם פלומפה, מה שנקרא. זה לא מילים, זה... לא, לא, זה היה... בטקסטים. כן, כמו שהייתה תוכנית החלוקה, תוכנית מסודרת שהצביעו עליה, אז גם תוכנית ברנדוט הייתה כתובה וככה מוכנה לשיגור. זה לא היה דיבורים באלמה. מה זה הוגש? זה הוגש למלך עבדאללה, זה הוגש למלך פייסל, זה הוגש לבן גוריון? תראו, הוא נרצח יום אחרי שהתוכנית הייתה מוכנה. הוא עמד להביא את זה לפריז, לנציגים של האום, שיישמו את זה. אתם מתחילים כבר לשאול אותי על מה היה קורה אם, כי הוא נרצח. האם טיוטה הייתה... לשאלתכם, זה היה מאוד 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 רציני. זה לא היה דיבורים. הלכי ודאי, ודאי, התוכנית פורסמה, זה לא סודות. מה היא פורסמה? עוד לפני הביקור האחרון? כן. איפה זה פורסם? בעולם? כן, כולם ידעו. זה ברמה בינלאומית. ספטמבר. רק שנבין, הרצח שלו פתח את העיתונים בכל העולם. אבל זה לא ברור, אבל העיתוי אחרי קום המדינה. כן, זה לא עיתוי. בדיוק, אם יש את בן גוריון, הוא יכול לעצור אותו. אם יש לנו, הרי ראש הממשלה פה לא יכול לעצור אותו. המדינה קמה, אבל המשיכו לדבר על מה יהיה פה. כן, מצב קצת רגיל. הוא חיכה לחותמת של האום. כן. די מתערבים לנו. לא השתנה שום דבר. הוא לא יכול להגיד, רגע, בן גוריון לא יכול להגיד לו עד כאן, אל תתערב. הוא אמר, ועדיין אמר. טוב, אתם גוררים אותי לדיפלומטיה עמוקה, וה... הידע שלי כבר מתחיל להתקרב לקצה שלו בנושאים האלה, אז תשלימו את זה במקומות אחרים. בינתיים, אנחנו נמצאים כאן בכיכר לפי השלט, למי יש ראייה טובה? אורד וינג, אורד וינג, צועקים לי פה מהקהל, אתה ירושלמי? נכון, אז לפי השלטים בעברית, כיכר אורד וינגייט. לפי הירושלמים, כיכר סלמה, למה סלמה? בבית כאן גר קונסטנטין סלמה. קונסטנטין סלמה הוא בעצם מי שקנה מהכניסה היוונית אורתודוקסית את כל האדמות פה. אתם לא חושדים שאני לא ציוני, אבל אני בטוח שראוי שהכיכר הזאת יקרא כיכר סלמה. קודם כל, האיש בונה, הוא קנה את כל השכונה. מגיע לו. דבר שני, תראו איך הוא השקיע מבחינה אדריכלית. הוא בנה בעצם שלושה מתוך הארבעה בתים שסביב הכיכר היו שייכים לו באופן פרטי, לא מכר אותם. והוא בנה את כל הבתים כך שהתכתבו עם הכיכר. אפשר לראות את הזווית שמולן, אפשר לראות שיש איזה מין מגרעת כזאת שיוצרת איזשהו דיאלוג עם הכיכר. ככה גם הווילה בה הוא גר. כאן קשה לראות ככה קרובים מדי, אבל מי שעשה סיבוב יראה שכל הבתים סביב הכיכר מתכתבים איתה. אז באמת, כל כך השקיע מבחינה אדריכלית, ראו שזה ייקרא על שמו. התופעה הזאת של להחליף את השם הערבי בשם ציוני היא מאוד רחבה כאן בירושלים. למשל, באיזה שכונה אנחנו נמצאים עכשיו? קוממיות. כן, קוראים לזה קוממיות.
האם מישהו פה שמע על שכונת גאולים? כן, זה בקה. זה בקה, זה רק על השלטים. גונן, זה קטמון. או, מבחן למתקדמים, מהי שכונת הרמב״ם? עמק רפאים, בעיקרון קוראים לזה שכונת הרמב״ם. רק לא רצו שם השם של גרמנים, טמפלרים, נאצים, אז החליפו את זה לרמב״ם, אבל הירושלמים הם תמיד דבקים במקום שיש ערך היסטורי. בואו נלך קצת לשמות רחובות. אז מדינת ישראל... דגל זר. כן, היום זה הקונסוליה הבלגית. קונסוליה הבלגית, כן. זה נושא נפקדים. הוא שונה מכולם. הוא הזכיר את הבית. כן, בסוף הביאו לו איזשהו פיצויים, אחד מהבודדים שקיבל. אז זה לא הסלמה הזה. כן. אז שמות רחובות. עיריית ירושלים רצתה באזור עמק רפאים לפרגן ככה לכל מיני מנהיגים פרו-יהודים. למשל יש שם רחוב אמיל זולה. אז זולה, סליחה. אז איך קוראים לזה שם? קוראים לזה רחוב אזולה. יש שם רחוב דידס, אז קוראים לזה רחוב אדידס. ליד יש רחוב אילדיסטיימר, איך ירושלמים? רחוב אלצהיימר. אז יש שם גם רחוב ישעיה ווג'ווד, איזשהו דיפלומט אנגלי שחייבים לו כמה, אז פשוט קוראים לזה שם רחוב הבוזבוזים. מי שמעל גיל 50, צוחק, טוב. אנחנו בינתיים נמשיך, נראה את בית ראש בית הנשיא. סלאמה מקנה הכל, ואז מחר, אבל את הבתים סביב הכיכר הוא השאיר לעצמו. לא, הוא מחר את הבית. דודו של נתניהו עזרה. דורון, הבית נמכר. נמכר? תראה, תראו. הרי סיפור עם סדן. לא, דוד סופר קנה. רגע, שכחתי. פינת נדלן. אז מי שהפרוטה מצויה בכיסו שאתם רוצים, אנחנו פה איזה 100 איש, אפשר להגן איזה קבוצת רכישה. ואפשר לעשות פה אחלה עסקאות. למה? כי כשקונסטנטין סלאמה קנה מהכנסייה היוונית אורתודוקסית, הוא בעצם לא קנה. הם החכיר ל-100 שנה. זה היה בשנות ה-20 של המאה הקודמת. זאת אומרת שכבר עכשיו, או לא יודע אם זה לפני או אחרי, עברו אותם 100 שנה. זה אומר שבעיקרון הכנסייה היוונית אורתודוקסית יכולה לבוא ולגבות מחדש את הנכסים. בקיצור, כל מרכז ירושלים, רחביה, כל המקומות השווים של העיר הזאת ככה נמצאים באיזושהי תסבוכת נדלנית. אל תשאלו אותי על זה יותר מזה. אבל מי שמצוי בנדלן, יש פה הרבה הזדמנויות לקחת סיכון ואולי להרוויח הרבה. הרגיעו בית המשפט שלו. הוא נבנה כאן בתחילת שנות ה-20 על ידי האדריכל הנודע אנטוניו ברלוצי. אנטוניו ברלוצי, מי שמכיר, בערך כל הכנסיות הקתוליות המפורסמות בארץ היו תחת ידיו. כאן בירושלים הוא בונה את המבנים האלה בשביל המנזר הפרנציסקני. זה חלק מאיזושהי תופעה רחבה יותר שבה המעצמות האירופאיות מבקשים לתקוע יתד באופן סמלי בירושלים באמצעות מבנים אדריכליים. זה הסיפור של מגרש הרוסים, המתחם הצרפתי, נוטרדם, כנסיית הבצלים הרוסית. והאיטלקים הם קצת מתעוררים מאוחר, רק איזה באיחור של 40-60 שנה אחרי כולם הם מתחילים לבנות מבנים עם סימנים עם סממנים לאומיים איטלקים עליהם. סן אנטוניו. כמו הקבוצת כדורסל, כן. האדריכל הפך להיות קדוש? לא, לא, זה לא על שם האדריכל. אנטוניו הוא קדוש גם לי ברלוצי, אנטוניו הוא על שם... אוקיי. אז הוא בונה כאן את סן אנטוניו, בית ספר לבנות, ואת טרה סנטה ליד בית ראש הממשלה, שם זה היה בית ספר לבנים, שתי המבנים האלה. מסתכל בצילומי לוויין, הם זהים מבחינה אדריכלית, רק שזה כמור, זה כאור, אלה כל ההבדלים. עכשיו, מה אנחנו רואים פה באמצע המנזר, לא באמצע, בקצה של המנזר, אפשר לראות פה
עמדת סוג של פילבוקס קטן מהתקופה הבריטית, למה מנזר צריך עמדת שמירה כזאת. אז האיטלקים במלחמת העולם השנייה בחרו בצד הלא נכון, ולכן הבריטים החרימו להם את כל הנכסים, הפכו את בית החולים האיטלקי למפקדה של חיל האוויר, וכאן הם הלאימו את המבנה והפכו אותו לבית בית המשפט צבאי. ואני אגע באולי שתי פרשות שהתרחשו כאן בבית המשפט הזה. הראשונה מתרחשת באוקטובר 1947, מגיע לכאן נאשם שלא ממש מתנהג כמו נאשם. במקום לעמוד דום בתא נאשמים, הוא יושב, הוא לא יושב על כיסא, הוא יושב על קורסה. והוא לא לובש מדי אסיר, הוא לובש את מדי הצבא הבריטים, ועל הכתף יש לו דרגות ואותות הצטיינות שמלמדות על הצטיינותו במלחמת העולם השנייה. מי שהיה שם באותו תא הנאשמים היה רוי פרן. רוי פרן, כמה חודשים קודם לכן, הוא מגיע לכאן. בעצם מפקד המשטרה הבריטית פרגסון מבין שהוא ככה מאבד שליטה, והוגה איזושהי תוכנית לגייס יוצאי יחידות קומנדו בריטיות מה-SAS ולהביא אותם כאן לארץ, שיפעלו בתור יחידות חשאיות, מה שנקרא בלי בגץ ובלי בצלם, ויעשו סדר פה עם אנשי המחתרות. רוי פרן, גיבור מלחמה שנפל בשבי הגרמני ועם שתי רגליים שבורות ועוד יד שבורה הצליח לברוח מהכלא ביוון, חתר עם סירה עד מצרים, התגייס ל-SIS, צנח כמה פעמים באירופה, הרג שם מאות גרמנים והצליח כל פעם לחזור. הוא היה כאילו, סליחה על ההשוואה, אבל היה כמו האימנואל מורנו שלנו, זה היה רוי פרן בשביל כל ילד בריטי שמתגייס. ואחרי המלחמה לרוי פרן ככה אין לו אדרנלין, הוא חייב משהו, הוא מקבל את ההצעה, מגיע לכאן למשטרת פלסטינה ומפעיל כאן כל מיני חוליות. מה שהם עושים פשוט בלי שום קשר, בלי מידע מודיעיני, רואים נער צעיר ברחוב, תופסים, זורקים במשטרה, תופסים, זורקים במשטרה. ובאחת הפעמים האלה במאי 1947 הם רואים כאן נער מסתובב לבד בפינת הרחובות אוסישקין קקל ברחביה, תופסים אותו ונוסעים ככה לחקור אותו, כי הם מצאו במעיל שלו את הכורזים של הלחי. הם נוסעים איתו לכיוון הר הזיתים, שם השין ג' רושם שהרכב הזה עבר, נוסעים למדבר יהודה, חוקרים אותו, רוי פרן דופק לו אבן בראש, בכוונה או בטעות, הנער אלכסנדר רובוביץ' מת. הם מבינים את הברוך, שורפים את הבגדים, נפטרים מהגופה שלא נמצאה עד היום, ורוי פרן חוזר, מדווח למפקד שלו, והמפקד שלו לא יודע מה לעשות. הוא צריך לטפל בקטין הסור, מצד שני, אם הוא יטפל בו, יחשף קיומם של היחידות האלה שפועלות כאן בלי בגץ ובלי בצלם. בקיצור, עוצרים אותו, הוא בורח לסוריה, חוזר, עוד פעם בורח לירדן. כל הבריחות שלו נראות לא טוב. המשפחה הייתה משפחה ירושלמית שורשית, היה להם בית מרקחת, הם לא פריירים. כן. הם לקחו עורך דין. אתה מדבר על רובוביץ'. רובוביץ', הם לא ויתרו. כן. לכן, אם זה היה סתם מישהו מסכן, זה היה עובר. אז במחתרת הלחי כבר התחילו לפעול עצמאית, ומגיע להם מידע לפיו כמה ילדים מצאו שם ברחוב קקל כובע משטר הבריטי, שמפנים האותיות RF. רואים, מסמנים, זה רוי פרן, ומפעילים, בעצם יוצאים לכמה פעולות נקמה, הורגים חמישה חיילים וקצינים בריטים, ורוי פרן מבין שבעצם חיילים נהרגים פה באשמתו, הוא חוזר מירדן, מסגיר את עצמו, ומגיע לכאן למשפט. והמשפט הזה, כל המשפט לקח יומיים. תחשבו כמה תיקים אתם נפטרים שמכירים שנפטרים תוך יומיים. ובמסגרת המשפט, כמו שאמרתי, הוא יושב על קורסה נוחה, כשהוא עולה לבמת הנאשמים, הקהל מוחא כפיים,
הוא הולך שם עם אותות ההצטיינות שלו. אחרי יומיים של דיונים, השופטים הולכים להתייעצות רבע שעה, וחוזרים ואומרים שהוא זכאי מחמת הספק. הוא חוזר לאנגליה בתור גיבור לאומי, מלכת אנגליה מקבלת אותו לביקור רשמי, וכשהסתיים פה המשפט, אז הקהל מחא כפיים ואמר, "Good show, good show." אנשי הלכי לא ראו בזה סוף סיפור, כמובן. שנה אחר כך, מאי 1948, רוי פרן בתור גיבור מלחמה, אנשים היו שולחים עליו כל מיני ספרים כדי שהגיבור הנערץ שלהם יחתום בשמו, והוא מקבל בבית שלו חבילה עם חבילת כל כתבי שייקספיר או משהו כזה. אדון פרן, אר פרן, פותח את החבילה, ואז פשוטו כמשמעו זה מתפוצץ לו בפרצוף, ואר אף פרן נהרג. רק שזה לא היה רוי פרן, אלא אר פרן אחר, רקס פרן, אח שלו. ובעצם החבילה יועדה לרוי, אבל אח שלו פתח את זה. הסיפור הזה של חבילות נפץ של הלכי, זו לא הייתה הפעם הראשונה. שנה לפני כן, כל חברי הממשלה הבריטית קיבלו מעטפת נפץ, אלא שאחת המעטפות נחשפה וככה ידעו להזיר את שאר האנשים שם. ורק תחשבו לפוטנציאל, כל הממשלה הבריטית פותחת מכתבים, מחסלים את כל הממשלה הבריטית. בעצם הלכי היה להם בצרפת, בפריז, תא שמשם הם יצאו לפעולות נקם הבריטים באירופה. משרד המושבות הבריטי קיבל פצצה, גם המכון שלהם לפיתוח אמצעי לחימה קיבל פצצה. בפיצוצים האלה נהרגו בין 5-10 אנשים, עוד כמה עשרות פצועים. בעצם הלכי מבצע פיגועים באנגליה. רק אם נזכיר חלק ממימד הבינלאומי של הלכי. אז הם מבצעים פעולות באנגליה, את הלורד מוין הם מחסלים במצרים, הם מפעילים עוד תא בעיראק שנועד לפגוע שם במתקני הנפט. אולי הסיפור הכי הזוי ששמעתי, מקרים את הבלש ג'פרי מורטון, האיש שירה ביעיר, אז אחרי שהוא ירה בו, העבירו אותו לטרנידד, זה באים הקריבים. תהליך עם מתכננת התנגשות, באים הקריבים, באיש שחיסל את יעיר. זה לא יצא לפועל, רק שהבינו את גודל היוזמה והעניין הזה של לכי, זה אירוע בינלאומי, והם מפעילים גם תאים בצ'כוסלובקיה ובבולגריה, למה בצ'כוסלובקיה ובולגריה? שם אלה לא תאים מבצעים, אלא תאים דיפלומטיים שנועדו לשמור על קשר עם ברית המועצות. בעצם מחתרת הלכי, היו בה חלקים פרו-סובייטים שדאגו למימון תמיכה, אמצעי לחימה, דרך רוסיה. אנשי הלכי מבחינתם טוענים שהתמיכה של הגוש הסובייטי בהצבעה באום היה בזכותם. אז אחרי שהבנו קצת שהלכי זה לא מה שהבריטים אומרים שטרן גנג, טרוריסטים, חבורה של ארכי פארכי, זה ארגון עם מנגנון בינלאומי וקשרים דיפלומטיים בכל העולם. אז אחרי שהבנו את הנקודה הזאת, בואו נמשיך קצת לחזית של הבניין, ושם נספר על הפרשייה השנייה שקורית כאן בבית המשפט. מה קרה עם פרן בסוף? פרן מת בסביבה טובה בקנדה. איפה אתה רואה את הפילבוקס? הפילבוקס? כאן. זה בודקה של ש"ג יותר. היו מעבדות של מדעי החבר'ה של האוניברסיטה. רוצה לדבר? מתרחש במרץ 1947, משה ברזני נתפס ליד מחנה שנלר עם רימון בכיס. באותו זמן החוקים של המנדט כבר מאוד מאוד מחמירים, ונשיאת נשק לא חוקי דינה המוות. אגב, הרימון הזה יועד כדי לחסל את מפקד הבריגדה, לא בריגדה, אנחנו קוראים לזה, הדיוויזיה התשיעית שהיו שם בבסיס הצבאי הבריטי ליד במחנה שנלר בעצם. הוא נשפט למוות. שנה? 47, מרץ 47. הוא מובא לכאן למשפט. במשך כל המשפט הוא יושב כאן ולא מוריד את העיניים מספר התהילים.
או התנ"ך, לא זוכר מה זה היה, פשוט יושב וקורא, השופט מקריא שמות, עולים עדים, והוא מתעלם לחלוטין, פשוט קורא בספר. וכשהשופט שואל אותו מה יש לך לומר להגנתך, הוא בא ואומר, אינני מכיר בסמכותו של בית המשפט לדון אותי, וחוזר אל ספר התנ"ך. לבסוף הוא מקריא לו את גזר הדין, נגזרת למוות בתלייה עד שתצא נשמתך. הוא בא ומתחיל לשיר את התקווה, ומספרים שזה נשמע משהו כזה, משהו כמו כל עוד בעלי הבת. בעצם הוא מתחיל לשיר את ההמנון, ותוך כדי מנסים לסתום לו את הפה, ומוציאים אותו מהאולם. יש אישור? יש הוא יותר טוב. טוב, אז נחזור שנייה למשפט של ברזני. המשפט של ברזני הוא משפט שמאוד מאוד מאפיין את אנשי הלח"י ובעצם גם את אנשי האצ"ל. הם מעולם לא הכירו בסמכותו של בית המשפט לדון אותם. שלמה בן יוסף, הרוג מלכות הראשון, הוא במשפט שלו יתבו קו שלפיו לא מבקשים חנינות. הרי מה זה חנינה? חנינה זה בעצם להודות באשמה ולבקש רחמים, שיחון אותי, מה פתאום, לא מכירים בסמכותו של בית המשפט, אז איך אפשר לחון אותי אם בכלל אין לבית המשפט כל סמכות. הם בעצם שאפו להפוך את בימת בית המשפט לאירוע פוליטי שבו הם הופכים מנאשמים למאשימים. כל המשפטים היו מוכנים בדקדקנות. אריה שייב, לא אריה, ישראל, אבא של ישראל אלדד, הוא האידיאולוג של הלח"י, הוא הכין מחברות שלמות ונאומים בשביל כל איש לח"י שעלה לבית המשפט, ושם הם הקריאו את הנאומים האלה והפכו אותם לבמה להפיץ את משנתם האידיאולוגית. ועכשיו יש מקום לשאול, רגע, מה המשנה האידיאולוגית של הלח"י? אז היום במבט אנכרוניסטי זה הולך ככה. טוב, ההגנה זה היה השמאל, אז האצל זה הימין. נגיד, הגנה זה היום מאיר לפיד, אז האצל זה הליכוד, אז מי זה הלח"י? ימין קיצוני, בן גביר, כן, מאוד מתאים, זה הולך טוב, הולך טוב ביחד. ואם הולכים, נגיד, דמויות כמו ישראל אלדד וגאולה כהן, שקימו את התחייה, שהייתה באמת בצד הקצה הימני של המפה, זה באמת מתאים. אבל זה היה הרבה יותר מורכב. בלח"י היה הכל מהכל. היו שם אנשים דתיים. מה זה דתיים? לא חילונים שמדברים בשפה דתית כמו ישראל אלדד וגאולה כהן. הם מדבר על חרדים ממש. בתוך הלח"י יש מחלקה חרדית, ושמר חרדית זה לא נחל חרדי נצח יהודה. זה חסידי בז עם פאות, שהם בשטייגן כל היום, ובערב הולכים להתאמן. הקימו להם מחנה נפרד בלי בנות בליפטה, הביאו להם שם שוחט כשר, והם גם הלכו לשאול את הרבנים בבלז שאלות הלכתיות, כמו למשל, האם מותר לכבוש את עין כרם בשבת? הוא אומר מהרבי, תתחילו לכבוש ביום שישי, ואז זה מלאכה שנמשכת לתוך השבת. זה מובלע. כן, כן, ושכר שבת. אז הרב רביץ, חבר כנסת. נכון, הוא אז כן, הזכירו לי פה את הרב רביץ, שהיה חבר כנסת. משהו כתבה, הבן שלו גם מספר על זה גם היום. אז יש חרדים, אבל יש גם חילונים. שמר חילונים, זה לא בלי כיפה. זה מה שנקרא כנענים.
אלכנה, אני מקלה שאומרים בעצם אנחנו, אומרים שאנחנו, נגיע גם אליו, נגיע גם אליו, כולם יוזכרו. אז הכנענים, בעצם אידיאולוג שבא ואומרת, אנחנו לא יהודים. אין לנו קשר עם אותם יהודים שם באמריקה, באירופה. אנחנו פה על בסיס טריטוריאלי, תרבותי, כנעני, ערבים, יהודים, כולנו צאצאי הכנענים. למשל, אליהו בית צורי, אחד מאותם משתי אליהו שחיסלו את הלורד מוין בקהיר, הוא היה חבר התנועה הכנענית, והוא נעם שם מול בית המשפט המצרי, כמובן הבריטים שלטו במשפט הזה, אבל הוא זכה, הנאומים שלו זכו להערצה בקרב המוסלמים במצרים. אלפי מצרים חתמו על עצומות כדי לשחרר אותו, כי הוא דיבר אליהם בשפה שלהם, דיבר אליהם כנענית. למשל, וואלה, תנסו, אבל זה מקום לנזירים. אז בלכי יש גם חילונים. עמוס קנן היה ב 3 שנים אחרי הקמת המדינה שר מהמפדל, צבי פינקס, ש... מה קרה? הוא הציע איזושהי הצעה נועלת שבתקופת הצנע אמרו לה שצריך להשבית יומיים בשבוע את הרכב כדי לחסוך בדלק. אז איזה אותו שר להציע שבוא נעשה ברירת מחדל שאחד מהימים יהיה שבת. בעבוד זה, קנן ועוד כמה מחבריו שעבר בלך, שמו לו פצצה מתחת לבית, וכמה זמן אחר כך הוא נהרג מהתקף לב. כן, זה בהשראתו. בעקבות במקרה הזה. אז יש לנו חרדים ויש כנענים. יש גם ערבים. יש. נכון, מזכירים. אורי אבנרי גם היה נחשב בלכי. כן. אז יש לנו אנשים אנטי-קומוניסטים, כמו למשל יעקב חרותי, שגם ב-52 מניח פצצה בשגרירות הרוסית בתל אביב, וגומר לנו את היחסים עם רוסיה. אבל יש גם אנשים כמו נתן ילין מור, פרו-סובייטים, שתוך כדי מלחמת העולם אחרי מלחמת העולם השנייה יוצר קשרים עם הרוסים, בעצם כדי לקדם את זה שמדינת ישראל שתקום, והוא קיבל להיות פה בעמדות מפתח, תשתייך לגוש הסובייטית, ובעצם תהפוך להיות במידה כזו או אחרת חלק מברית המועצות. אז יש פה שונאי קומוניסטים ופרו-קומוניסטים, דתיים, חילונים, ימין, שמאל, אז מה מאחד אותם? אז יש את האויב המשותף, מי זה האויב המשותף? צריך גם פה להקפיד על מינוח. אליבא דנתן ילין מור, ורוב הלכי גם מסכים אותו, הערבים הם לא אויב, הם יריב. יריב, כלומר זה איזשהו ספורט, אנחנו בסך הכל שומרים על יחסים טובים איתם. הלכי הייתה המחתרת היחידה שבה היו חברים ערבים, למשל חמולת אבו יוסף, אבו גוש, מגאולה כהן, איך היא בורחת מהכלא. מארגנים כמה אנשים מהחמולה של אבו יוסף, באים לבית חולים שמתאשפזת בו, היום זה מול העירייה. אז, ומתחילים שם איזושהי קטטה, תוך כדי הקטטה אחת אנשים צועקת על הוואקבר, וזה סימן לגאולה כהן שכבר בשירותים התחפשה עם הרעלה, עם הבעיה, לצאת החוצה ולברוח אל החופש. אז האויב זה לא ערבים, אז מי האויב? בריטים. כן, כמובן בריטים. עכשיו רגע. מה בעצם הלכי עושה כשהבריטים הולכים מפה? מאי 14 במאי 1948, הנציב העליון האחרון בא, מקפל את התורן, עולה האונייה, מצטלם ונוסע. אז למה הלכי בעצם עדיין קיימת? האויב הלך. רגע, אז בואו נחזור שנייה אחורה. האויב של הלכי לא היה הבריטים. מי שיקרא את עיקרי התחייה של יאיר שטרן, מי שיעבור על הקרוזים והקווים של ישראל אלדד או בן דוב או שאר האידיאולוגים של הלכים, יראה שהם לא אומרים הבריטים. תמיד אומרים הכובש הזר. גם ברעיונות שראיתי 40 שנה אחר כך, ישראל אלדד מתקן, לא הבריטים אלא הכובש הזר. בסדר, לבטא משהו פה מאוד עקרוני. אומרים, אין לנו שום עניין עם הבריטים.
אומרים, אנחנו לא שונאים את הבריטים כמו ההגנה בגלל שהם מונעים ממעפילים להגיע, או בגלל שהם לקחו לנו את עבר הירדן, כמו מה שבאצל צועקים עליו. אנחנו שונאים את הבריטים, כי הם כובש זר, כי הם פה, מבחינתנו, גם הבריטים, חיילים היו עוברים פה, ובמקום לראות, היו מחלקים סוכריות לילדים ברחוב, עדיין היינו נלחמים נגדם, וזה לאו דווקא בריטים. גם היו פה אמריקאים שמחלקים דולרים, גם בהם היינו נלחמים, אנחנו נלחמים בכובש הזר, כי הוא כאן וכי הוא זר. ולכן, כשהבריטים יוצאים, בלחי מאוד בקלות מוציאים את האויב הבא. כל מי שהוא כובש זר. אז אם ברנדוט מגיע לפה, והוא לא בריטי, אלא שוודי, והוא מהאום, ויש לו תוכנית שבעצם גוזלת מאיתנו את המדינה העצמאית, אז בקלות הוא זה שהופך להיות האויב. בין השאר, סיפרתי לכם על אותה שיירה שמלווה אותו בביקורים שלו כאן בארץ, עם אנשי הלח"י שמניפים מולו שלטים. אז בין השלטים, מסתלק מארצנו, לא תהיה נסיך ירושלים, יש עוד שלט. ולשלט הזה כתוב, גורלם של רוזנים יהיה כגורלם של לורדים. למי הם רומזים? כמובן, לרצח של לורד מוין, שר המושבות במצרים. זה בא לסמן לו שתי דברים. אחד, יש לנו יכולת מבצעית. ראינו את זה עם המעטפות באנגליה, בחיסול במצרים, ובכל רחבי אירופה יש תאים של הלחי. דבר שני, זה בא לומר לו, שמה, אין לנו שום רתיעה מתארי כבוד. תהיה לורד, תהיה רוזן, תהיה ראש ממשלה, תהיה אום, זה לא מעניין אותנו. אנחנו רואים את המטרה ולא את תארי הכבוד. אז עם המסקנה הזאת נתקדם קדימה, כבר אנחנו בדרכנו אל זירת הרצח. פעם פעם פעם. מי שמעת על יונה רסין? לא. אז אם אנחנו כבר ליד בית הנשיא, אז אולי כמה מילים על הפרשה הזאת מבחינה דיפלומטית. מיד אחרי הרצח של ברנדוט, מותו נקבע די מהר, הביאו את ארון הקבורה שלו אל בניין אימקה, וסביב הארון שלו שמו פלוגה שלמה של צה"ל שתמנע פגיעה משאר אנשים. וזה היה קצת אירוני שפלוגה שלמה חמושה שמרה על הגופה שלו אחרי שהוא לא הסכים שאפילו אקדח ייסע איתו בשיירה. עבר שם איזשהו דיפלומט אמריקאי שסינן משהו כמו זה הסוף של המדינה שלכם, וכנראה שהוא התכוון לזה שהפרשה הזאת מבחינה דיפלומטית תמנע את קבלתה של ישראל כחברה באום ותיצור משבר דיפלומטי שאולי יחסל את המדינה. אבל איכשהו באורח פלא הפרשה הזאת ממש לא פגעה בישראל מבחינה בינלאומית. הקושי היחידי שהיא יצרה זה ביחסים עם שוודיה, שפעם בכמה שנים קוראים לה שגריר, מבקשים ממנו להתנצל. מה שהשגריר עושה בכל פעם, הוא שלף להם דוח של ועדת אגרנט. לא אגרנט של מלחמת יום כיפור, כלומר זה אותו שופט, שגם הכין בשנות ה-50 איזשהו דוח על מה שקרה עם ברנדוט, ובגדול הדוח הזה אומר שחקרנו, ניסינו ולא מצאנו כלום. אז ככה מדינת ישראל כל פעם מגישה את הדוח הזה ומתחמקת מהתנצלות רשמית. רק ב-1995, שמעון פרס, אז שר החוץ, בא ומוסר בפני, אני לא יודע, בן או הנכד של ברנדוט שהגיע לביקור בארץ, מתנצל בשם מדינת ישראל על הרצח. מה קרה שב-1995 נזכרים להתנצל על אירוע שקרה ב-48? אז יש אומרים, ואין לי סימוכין לכך, אבל יש אומרים שכמה חודשים לפני זה, לא משנה, העיקר לחצות, כמה חודשים לפני כן שמעון פרס זכה בפרס נובל היוקרתי, ויש אומרים שזה היה חלק מהעסקה שהוא חייב להתנצל. בואו נחצה פה. בבית דין, לא בית משפט מסודר, אלא בית הדין של הלחי. ובית הדין של הלחי עבד שעות נוספות
בשנתו האחרונה. הוא הוציא להורג, אני לא הספקתי ככה לרשום באופן מסודר, אבל לדעתי זה מספר דו ספרתי של אנשים להורג. חלקם... 47? תוך כדי מלחמת העצמאות. חלקם למשל הם כמו חיה זיידנברג, בחורה תל אביבית שהתאהבה בדאוד, איש מהנג'אדה, ארגון הנוער של, של המיליציות הערביות ביפו, והבטיחה לו שתטמין פצצה בתל אביב, הלך יעלו לשיחה הזאת, הוציאו אותה להורג. כזה היה גם גורלה של ורה דוקס, שגרה כאן בשכונת תלביה. בחורה לא ברור, הייתה יהודיה, נוצריה, יצאה עם ערבים, מסרה מידע, הוצאה להורג. זה גם היה גורלו של בניהו, אריה יהודה לוי, חבר לכי, איש המחלקה הטכנית, שחטאו היה בכך שהוא דיבר על זה שהוא הולך לעבור להגנה ולמסור את הסוד של ייצור חומרי הנפץ שבו הוא התמחה במחלקה הטכנית, גם הוא הוצא להורג. וכאלה היו עוד אנשים שמסרו מידע לבריטים או נחשדו בשיתוף פעולה. ככה שבית הדין עבד שעות נוספות. אני רוצה לגעת דווקא בפרשייה לא כל כך מוכרת, אבל שופכת גם אור על פרשת ברנדוט. אני מקווה שאני מבטא את השם נכון, האיש נקרא ויטולד הוליניצקי. האיש הזה הוא היה הקונסול הפולני כאן בארץ, ותוך כדי מלחמת העצמאות הרבה פולנים נעלמים ומוצאים אחר כך את הגופות שלהם, חלקם בתל אביב, חלקם בירושלים, יצעניות, עיתונאים, ואותו קונסול פולני, ב-27 בפברואר 48, נמצא הגופה שלו, יחד עם הגופה של סטפן ארנולד, עיתונאי פולני, שוב פעם, בכפר שייח' באדר. לכאורה, עוד אחד משתף פעולה שמסר מידע לערבים, אבל הסיפור של הוליניצקי הוא קצת שונה. הרבה יותר שונה. הוליניצקי היה האיש שהיה בקשר עם מאיר שטרן. כשאיר שטרן נסע לפולין כדי לקדם את תוכנית העלייה של 1.5 מיליון יהודים ממזרח אירופה לישראל. הוא בעצם יצר קשרים עם אנטישמים פולנים ואמר להם בוא נעשה איזושהי עסקה, מה שנקרא win-win situation. אתם תיפטרו, אתם האנטישמים תיפטרו מהיהודים במזרח אירופה, אנחנו נקבל אותם כאן בארץ, נעיף את הבריטים ונקים מדינה וככה נרוקן את כל היהודים מאירופה. אז הוליניצקי מתווך בינו לבין אנשים בממשל הפולני וכבר הוגים תוכנית עם מחנות הכשרה, אימונים צבאיים, רכישת נשק בפולין. מה שקוטע את המפעל הזה זה מלחמת העולם השנייה שגורמת לכך שהתוכנית לא תצא לפועל. הוליניצקי מתגייס לצבא אנדרס. צבא אנדרס מגיע לפה, גם בגין היה מין בצבא הזה. הוא נשאר כאן בארץ ומקבל תפקידים דיפלומטיים עד שהוא נהיה הקונסול הפולני. רק שנבין עד כמה יש הזה משמעותי ואוהד למחתרת. כשאיר שטרן נרצח, ללוויה שלו לא מגיע אף אחד. חומדת פוצמן שי חברה קדישה. למה? כי ברור שבלשים בריטים מקיפים את בית הקברות וכל אחד שקשור לאיר שטרן מיד יעצרו אותו. אז יאיר שטרן, כמו שכתב בשיר חיילים אלמונים, בלילה התמנונו בלעת, או משהו, משהו כאן. כן. אז אף אחד לא מגיע לקברו של יאיר. אנשי הלכים מספרים שהיחיד שהגיע היה אותו הוליניצקי. הוא ואשתו באים מניחים זר על הקבר של, של יאיר. אז זה האיש. אז איך זה יכול להיות שדווקא האיש הזה נחשד בשיתוף פעולה עם הערבים? אז נתן ילין מור כתב באיזשהו מקום שהוא הכווין את התותחים של הליגיון. פברואר 48, הבריטים עדיין פה, ושום ליגיון לא מפציץ את ירושלים. איפה הנתון המוקרץ הזה? יכול להיות שהיה כאן סיפור אחר, כי הוליניצקי בנוסף לתפקיד שלו כקונסול, הוא גם מנהל פה תחנת שידורי רדיו של ממשלת פולין, הגולה. היא כבר לא פועלת נגד הנאצים, אלא פעם כנגד השלטון הסובייטי שהשתלט על פולין, וזה מאוד מרגיז כמה אנשים ברוסיה. ואנשים של סטלין יוצרים קשר עם ראש המפלגה הקומוניסטית בבולגריה, שנמצא בקשר עם אנשי לכי, ומעבירים רשימת חיסול של פולני.
ואוליאניצקי גם כן היה ביניהם. אז מחתרת לחי כנראה לא רק פועלת בחיסולים של בריטים באירופה, אלא גם הופכת במידה מסוימת להיות איזושהי קבלן ביצועים של אינטרסים לאומיים, של אינטרסים בינלאומיים כאן בארץ. אנחנו נכנסים לרחוב פלמח וכבר מתקדמים אל שיא הפרשה שלנו. למה כאן? בגלל שהבית אבות הזה, סתם, אין שום קשר, סתם מקום נחמד לשבת בו. יכולים להתקבל שם רק אקדמיים. כן? לא, לא מכיר אותה. ככה חצי יד על זה, ישראל אלדד בכלל לא, והוא מאוד כעס, זה גרם למחלוקת מאוד גדולה, אבל בפועל הוא הוצא להורג על ידי אנשי לחי. על מי אתה מדבר על זה? על אוליאניצקי, הקונסול הפולני. טוב, אז אנחנו נמצאים פה ליד מכבסה, ואני חושב שזה מאוד סמלי שהמכבסה נמצאת פה ליד ליד זירת הרצח. היה חנות של תנובה. טוב, את ההיסטוריה של החנות אני לא מכיר. אז בית הדין אמנם קיבל את ההחלטה, אבל היו עוד כמה פגישות שאולי השפיעו. דיברנו על הקשר עם הרוסים ועל כמה שאנדרי גורמיקו רוצה להיפטר מברנדוט, ככה שהיחס של הרוסים לברנדוט הוא די ברור. הרוסים מעבירים מסר של אנחנו לא יכולים לחסל את ברנדוט, אבל אם תעשו את זה אנחנו נשמח מאוד. אנשי הלחי טוענים שבזכותם גם כל משלוחי הנשק מרוסיה הגיעו בזכות הקשרים שלהם. הייתה עוד פגישה מעניינת במרכז ירושלים, נפגש ישראל אלדד עם רמזי ג'יימס מקדונלד. אותו מקדונלד הוא היה קונסול אמריקאי. הוא לא קיבל הוראות מהסטייט דיפרטמנט, אלא פעל ישירות מול הנשיא טרומן. ואותו מקדונלד נפגש עם ישראל אלדד ובא ואומר לו, דבר איתו. וישראל אלדד מאוד מופתע, כמה יודעים עליו בסטייט דיפרטמנט, מאוד מחמיא לו. ולקראת סוף הפגישה הוא אמר לו משהו בסגנון, מה שאתם מתכננים עם ברנדוט לא יפגע ביחסים של אמריקה אל המדינה היהודית. ישראל אלדד קולט, הבנתי את המסר, וככה יש הסכמה ממזרח וממערב בקשר לתוכניות לסיומה המוקדם של שליחות ברנדוט במזרח התיכון. אז מגיעה לכאן שיירה של רכבים, שלושה מכוניות דסוטו, ומגיע לכאן ממש כאן במגרש החנייה הזה הייתה איזושהי פינה שבה עמד הג'יפ של הלחי, וכשמגיע הרכבים הג'יפ יוצא קדימה, חוסם את הרחוב. יואב הארוך, משולם הקובר, נשאר ברכב. יצחק בן משה ואברהם שטיינבק יורדים, מחוררים את הגלגלים, ויהושע כהן מתקדם עם תת המקלע, שמייסר, מוצא את ברנדוט, כדור אחד היה מספיק עם מחלת הדממת של ברנדוט, הוא רוקן עליו שתי מחסניות, תוך כדי שהוא מסית את שהוא יורה בברנדוט, אז הנהג בגלי מסית לו את הקנה, וחלק מהכדורים עפים על הדיפלומט הצרפתי שיושב לידו, אנדרי סארו. אז מאיפה הגיע אותו מודיעין מדויק על איפה תעבור השיירה של ברנדוט? אז החפצים המאשימים כמובן פנו אל דוב יוסף, שפתאום האיש אמר שצריך לפעול בכל הכוח נגד ברנדוט, מזמין אותו לארוחת ערב. נשמע חשוד, וזה גם מאוד מתאים לקונספירציה, אבל דווקא דוב יוסף לא אשם בזה. יש כמה אנשים, המידע הזה הגיע מכמה מקומות. אנדרי סארו, שבוע וחצי לפני שהוא נהרג, הוא יצא לבילוי במלון קטה אדן בחופי תל אביב, ממש מול אוניית אלטלנה, יושב לו שם על הבר. קטה אדן. ומגיע אליו בחורה צעירה, בלונדינית,
באה, מבקשת שידליק לה סיגריה. מדליק לה סיגריה, מפה לשם מזמין לה גם בירה, מפה לשם היא מלטפת לו את היד, והצרפתי בן ה-50, ככה מבסוט מעצמו, שעדיין יש לו את זה, ובחורה ישראלית, צעירה, ככה מתלבשת עליו, מבסוט, מפה לשם, נוסעת איתו בג'יפ, עולים ביחד לירושלים, שוכרים חדר בקינג דיוויד, אבל היא אומרת לו שלא לא נעים לה לישון איתו בחדר, כי בדודה שלה בלכי, והיא שמעה שמי שיוצא עם מתעסק עם הבריטים או עם האור, מגלחים לה את השערות, אז היא אומרת לו שהיא הולכת לישון ברחביה. היא לא הולכת לישון ברחביה, הולכת למחנה דרוב, מדווחת ליהושע זטלר. מפה לשם היא יוצאת איתו גם לסיור בקו העירוני. הם פוגשים שם את האיש עם העין האחת, משה דיין. הוא ככה מדבר עם ברנדות, מסתכל על הרכב, מסתובב חזרה, ונראה לו מוכר, הוא מסתובב שוב, ואומר, את מוכרת לי, מאיפה? מעתיקים של השי, שירות הידיעות מתקופת הסזון. מה קרה? עבר צד, מי שישבה שם ליד אנדרי שרו הייתה שושנה, המת המרי של הלכי, מחלקת המודיעין, שדיווחה... שושנה, זה הכינוי המחתרתי שלה. והיא דיווחה על הכל. באותו צהריים היא עוד הייתה שם במשלחת של ברנדות, אבל היא קיבלה הוראה להסתלק, כי הולכים ככה לחסל את השיירה. בעצם למרות הפעולה האדירה שלה, לא היה כל כך הרבה צורך, כי סטנלי גולדפוט, לא רק שהוא שמע את ברנדות מדבר שם עם דוב יוסף, הוא בא ואמר לבחור ההולנדי שהיה שם במשלחת, שהוא מכין כתבה על המשלחת שלהם. אז ההולנדי פשוט בא ומגיש לו את הלוז של המשלחת, לאן הם הולכים, איפה הם באים, וככה בעצם הגיע המידע המודיעיני שהוביל לחיסול ברנדות. הם יצאו מארמון הנציב? מארמון הנציב לכאן. לכיוון הבית של דוב יוסף שזה... כיוון רחביה, כן. איזה רחוב כוזרי שם, נכון? איזה רחוב? כן, הוא גר ממש בלב רחביה. ליד יד בן צבי. הוא גר בתוך שדרות הכוזרי, פינת הברבנל אני חושב שם. הייתה דרך אחרת חוץ מהדרך הזו? מפת הדרכים הייתה שונה. זטלר העריך שרוב הסיכויים שהם יעברו פה, וגם אם לא, היו לו תוכניות אחר כך ליד אתרות לנסות לפגוע בו. זה המקרש המקורי, שום דבר לא השתנה. כאן גם היה, גם אז לא היה פה בניין, כל השאר השתנה לגמרי, כל היו פה כל השיקונים האלה. מה שכן היה פה זה עיכול, זה עיכול בכביש, זה כן היה פה. מה היה פה? עיכול בכביש, היה מנוח לעצור פה. אז מיד אחרי ההתנגשות, כולם יורדים למחתרת, זה היה ברור שהפעולה הזאת היא שירת הברבור של הלכי, זאת הייתה הפעולה האחרונה של הלכי. מיד אחרי הרצח, בן גוריון מוציא את הפקודה למניעת טרור. הפקודה הזאת הייתה תקפה, אני חושב עד 2016, על בסיסה עדיין עצרו נערי גבעות או פעילי שמאל סביב הפקודה הזאת, ועל סמך הפקודה הזאת עוצרים מאות אנשי לחי. כל מי שהיה בלחי, היה לו קור משפחה והלחי דיבר פעם עם מישהו בלחי, גם את חמולות אבו יוסוף באבו גוש עוצרים את כולם, חוץ מיהושע כהן, שאחר כך הלך והתחבא, שטיינברג, מהקובר, אותם לא עצרו, הגדיל לעשות יהושע זטלר. יהושע זטלר צפה על החיסול כאן מגבעה סמוכה. אחרי הרצח, שכולם ככה רצים להתחבא, זטלר הולך לבקר חבר. מי החבר? דיברנו עליו, יצחק גרינבאום. שר הפנים, בא, הולך אליו, יושב אצלו, ואתם יודעים, חברים, מדברים, ספר לו, חבר, למה שלא יספר לו? מה? מספר לו, יושב, לא יורד למחתרת, יהושע זטלר, למרות שהוא הופיע במסמכים של איסר הראל, גם כן מעולם לא נעצר. בוא ניגע בעוד נקודה. אנחנו נמצאים עכשיו ברחוב הפלמח, כבר יצאנו מתלוויה, עכשיו אנחנו בקטמון. מי שמכיר את הרחובות של קטמון, זה רחובות מאוד פטריוטים כאלה. יש רחוב הפלמח, החיש, הלמדי, הפורצים, זה גדוד הפורצים. ואני כזה, טוב, בין כל הפטריוטים, טוב, לא ציפיתי שיהיה פה רחוב המתנגשים. טוב, אין פה... ראיתם שעל כל... ראיתם שהלכנו, היה שלט, פיצוץ בתים בקטמון, על כל פעולה קטנה של לכי, פה היה סליק, כל ירושלים מוצפת בשלטים הכחולים הקטנים האלה, בכל מקום שרק קרה משהו, ופה אין שלט לרצח. עכשיו, ברור לי למה...
למה בעשרות השנים שאני יודע, 50, 60, 70 לא ישימו שלט כזה, כי בכל זאת דיפלומטית זה בעייתי והכל, אבל התחילה, קברו כמה, עוד מעט 80 שנה, שירים, כן, לא, ואיכשהו, תראו, זיכרון היסטורי יכול להשתנות, ונביא אולי דוגמה אחת לזה, דיברנו, וואי וואי, לא, נראה לי הוא ויתר על הרעיון. בטח מהאום. אז תראו, זיכרון היסטורי יכול להשתנות. אני אביא דוגמה אחת טובה לזה. דיברנו על שתי אליהו, אליהו חכים ואליהו בית צורי, שמחסלים את הלורד מוין. בזמנו כשהם עושים את זה, הם הופכים, לא שילו הייתה כזאת לפני זה, אבל תללך היא למוקצת מחמת מיאוס. רק לדוגמה, ויצמן כתב שהרצח של הלורד מוין כואב לו כמו הנפילה של בנו כטייס במלחמת העולם השנייה. חיים ויצמן. כן, כן, חיים ויצמן, מי שעומד פה בראש התנועה הציונית. אפילו... אפילו הרב הראשי מגנה את את הרצח הזה. מה קרה פה, אתה יודע? אבל... כמה עשרות שנים אחר כך, רק בשנת 1975, מעלים את הגופות של שתי אליהו ממצרים, במסגרת החילופים שאחרי מלחמת יום כיפור, מעלים את הגופות שלהם, ושמביאים את יצחק שמיר לזהות את החיילים שלו, פותחים את את הארון, ורואים שהגופות שלמות, הם מקרים מאוד נדירים. שני אליהו. וזה מאוד מתחבר עם המשפט של חז"ל של הרוגי מלכות רימה, תולעת, אינה שלטת בהם. וככה הם מקבלים את המעמד של הרוגי מלכות, ואותם שתיים שבעצם הם שימשו את הטריגר לסזון מלחמת האחים, הם הפכו להיות גיבורים לאומיים, היום הם קבורים מרחק אווירי של פחות מ-100 מטר מחלקת גדולי האומה. בהר הרצל הם קבורים. הרצל, בן גור... שם הם קבורים. אז... מוין, נובמבר 44. אז אנחנו רואים שהתמונה היסטורית יכולה להשתנות. אז פה בקטמון אין שום, הכל פה סביב חיש, פלמח, למדי, לא תמצאו פה שום רחוב על שם איש אצל הולכי. וזה לא במקרה, זה היה עקרוני. ב-53 מועלית בעיריית ירושלים הצעה לקרוא רחוב על שם איזשהו לוחם אצל, טדי קולק, שהיה מאוד... פעיל בסזון. כן, מפאיניק ברוחו ומנשמתו, אמר עקרונית, לא יהיה שום דבר על שם אצל ולכי בירושלים. אחר כך היה מהפך פוליטי, ותראו שאיפה נמצאים הרחובות על שם עולי הגרדום, כולם בארמון הנציב, את שנות ה-80, רחוב האצל ולכי, גבעת צרפתית, הכל משנות ה-70, ואילך פסגת זאב, גבעת זאב, הכל, רק אחרי המהפך הפוליטי. הזיכרון היסטורי יכול להשתנות מאוד בחדות. אז מה קורה עם הזיכרון ההיסטורי של רצח ברנדות? למה אין פה שלט? אז... הרחובות שם נקראו לפני 77. איפה? בארמון הנציב? בגבעת צרפתית. זה לפני 77? אני אלך לבדוק את זה. בכל מקרה זה הרבה... כן, אחרי מלחמת ששת הימים שבגין נכנס לממשלת האחדות, כבר היה איזשהו התחלה של שינוי ביחס, אז יכול להיות שזה מהתקופה הזאת. למה לא שמו שלט סתם? אז למה לא שמו שלט? אז קודם כל, יש את הבחינה... הדיפלומטית. זה עדיין לא נעים לבוא ולהראות שנרצח פה מתווך של האום, אבל יש עוד סיבה. יהושע כהן, אתם יודעים, אנשי הלכי התגאו בהרבה דברים שהיו מאוד לא פופולריים בציבור, ראו ערך דיר יסין. אבל בפרשה הזאת, מי שלך ספר של נתן ילין מור, הוא מתכחש לגמרי בפרשה. כשנתן ילימור ומתיתיהו שמואלביץ' הם היחידים שעומדו לדין בקשר לפרשה הזאת, עלו לבית המשפט, הם לא הפכו את זה לבמה פוליטית שבה הם הצדיקו את המעשה שלהם, אלא בניגוד לכל הפעולות אחרות שם הם פשוט התכחשו, יצאו מחמת הספק ושוחררו והפכו לחברי כנסת. אז פרשת ברנדות איכשהו נעדרת מהספרייה של הלכי,
גם כשנכנסתי לחפש חומר לרענן ככה לקראת הסיור, אני נכנסתי לעמותה של מורשת לחי, ברנדות, אין כלום. הם מוצאים סיור, כל הפסיפ ביפס יש סיור. אגב, אני מתכוון גם להציע להם את הסיור הזה, נראה אם, נראה אם זה יעבור. אולי הדוגמה הכי בולטת, זוכרים את השמייסר הזה שנשאר פה על הרצפה? איך שהוא נעלם? 70 שנה אחר כך, שלומי שטרית, יש לו גם הרצאה במוזיאון בבית שמש, באמצע סיור, בא, פותח ארגז, בוא, שמייסר מעניין, בוא נבדק את המספר, בום. אותו חצי שמייסר, הוא בא ומתקשר ראשון למי? לחמי כהן, הבן של. בא ואומר לו, תראה, יש לי פה משהו שלכאורה שייך לאבא שלך. אף אחד במשפחת כהן לא קישר בין יהושע לבין הרצח. ונשאלת השאלה, למה? אצל הלכי זה לא דיפלומטיה, הם לא, חמי כהן הוא לא בשלטון, אין לו מה עניין ביחסים עם שוודיה. זה יושב על נקודה של החלק של ברנדוט בשואה. ואת העניין הזה, ככה, כשאנחנו נעלה לקראת סיום ונסגור מעגל, נצטרך גם לסגור מעגל בקשר למה קרה שם באותם ימים של שלהי מלחמת העולם השנייה. אז בואו נחתור חזרה. כן. אותו הקשר שלומי, שלומי שטרית, רצה לראיין, דיברת לשאול מה קורה, אבל לא היה... איזה מוזיאון? ישוע כהן ביום שאחרי. אז ישוע כהן שוב פעם יורד למחתרת, הפעם הוא לא מתחבא מהבריטים, אלא מהשלטונות של בן גוריון. עוברים כמה חודשים, ישוע כהן קולט ששכחה השערה, ויוצא ומתחיל לחפש לעצמו חיים חדשים. הבעיה היא שאחרי כל האדרנלין של 7-8 שנים במחתרת, יהושע כהן מתקשה למצוא את עצמו. הוא רצה להמשיך בצבא, אבל הוא גילה שם שכל החברים שלו שהתגייסו, שמו להם 6-8 בסוף המספר האישי, כדי לזהות אותם כאנשי לחי, שככה מסומן שאי אפשר להוציא אותם לא לקורס צינים, לא לחשוף אותם לסודות מדינה, ובקיצור, לסמן להם את הדרך החוצה. אז הוא היה רוצה להיות בצבא, אבל הוא לא זכה. מה אנשי הלחם בכלל עושים ביום שאחרי? אז יצחק שמיר יוצר איתו קשר איסר הראל, מגייס אותו להיות, להקים את יחידת קיסריה, מצדה, כל היחידות המבצעיות של המוסד, ו... מה שנקרא, יצחק שמיר מביא את החבר'ה מהלחי, הרבה שמות, דוד שומרון, אגב, דוד שומרון, אם אתם מכירים, הוא עבר לאסטרטגיה של החתול לשמור על השמנת. הוא הפך להיות באיזשהו שלב המנכ״ל של ברינקס. אז כל אחד מהלחי מוצא ככה את דרכו, יהושע כהן עובר לעבוד באיזה מפעל לבנים, לא ממש מוצא את עצמו. ואז הוא רואה איזושהי מודעה שמחפשים ככה צעירים אידיאליסטים להקמת יישוב בנגב. אומר, או, יאללה, נחמה, אנחנו הולכים לשם, נוסעים לשדה בוקר, מגיע לשם יהושע כהן, הופך להיות פועל שחור, עם כל המפייניקים, היה עדיין איש, נגיד צעיר, מערכה סביב ה-30, אני חושבים, 40 אולי. 60 הוא ראה את המודעה? לא, לא, 50, ממש, שלוש שנים אחרי הקמת המדינה, פחות או יותר. לא חולפת לשנה, ובשער המושב הוצא רכב השרד של בן גוריון בדרכו למכתש רמון, כן, מתקנים אותי בקיבוץ שדה בוקר, ובן גוריון אומר להם, חכו, אני עוד אחזור, שנה אחר כך הוא פורש מהממשלה, יורד לשדה בוקר, הורד את הספרים, ואיסר הראל תופס את הראש. איך הוא הולך להבטח בחור הזה את הדמות הבחירה במדינת ישראל, למרות שהוא עכשיו לא ראש הממשלה באופן רשמי? לא, אני חייב פה מישהו מקומי, שואלתם, תגידו לכם פה איזה טרוריסט פורנו? כן, בטח, יהושע. הוא היה בלחי. לא, לא, כמו שאמרנו מהברינקס, החתו לשמור על השמנת, ויהושע כהן הפך להיות האחראי על ההבטחה של בן גוריון, וגם הוא מלווה אותו באופן אישי. תמיד מכיר, בן גוריון לו מנהג לעשות את ההליכה המפורסמת על הכביש. אז יהושע כהן קם איתו כל פעם בחמש בבוקר לעשות את הצעידה הזאת, ואתם יודעים, אי אפשר, אין אוזניות לשים שירים, ואי אפשר לשחק בפלאפון, אז מה עושים בהליכות? מדברים. אז רק תחשבו, בן גוריון לא פספס בחיים את ההליכה הזאת.
גם כשהם חדו על זה במלון באירופה והיה גשם, הוא פשוט הלך את המסדרון שם, הלוך חזור. רק תחשבו כמה שעות היו ליהושע כהן ובן גוריון לדבר. אז על מה דיברו? על הכל. הוא היה קרוב אליו יותר מכל בן אדם אחר. לפני שבן גוריון נפטר, הוא מינה את יהושע כהן לאחראי הבלעדי על מימוש הצוואה שלו. אז על מה דיברו? דיברו על הכל, דיברו על ברנדוט, מן הסתם. מיכאל בר זוהר, הביוגרף של בן גוריון, פעם שם לב לעניין הזה, בא ואמר, זוכר את הפתק של איסר הראל? עם ה... לא, לא הפתק של השטוק. הפתק שאיסר הראל העביר לו עם השמות, מנחם כהן, יהושע כהן, נחמה הזאת לא הייתה כהן, יהושע הזאת, זוכר את הפתק הזה, כן? המאבטח, יהושע כהן גם היה בלחי. כמה יהושע כהן יש בלחי? אומר בן, טוב, מכניס אותם לחדר, דברו. בר זוהר עומד בחוץ, שומר על הדלת, יהושע כהן יוצא מגרצל, אומר לו, נו, אמר, נו, אמר, לא, לא יודע, אני יודע, יהושע כהן, יש הרבה כאלה. בקיצור, בדיוק של אנחנו לא נשאל, אתה לא תספר, וככה זה עבר. ויהושע כהן, באמת, כשפנו לו בשאלה, אמר, תראו מה מיכאל בר זוהר כתב, אני לא מדבר. לא דיבר על זה. וכמו שמעת, נשאלת השאלה, למה? למה אין שלט? למה יהושע כהן לא מדבר? אז אני חוזר אחורה. יהושע כהן, חוץ מירושלים, נושא שמאוד היה קרוב לליבו, היה חקר השואה. הוא כבר ב-67 יוצא למשלחת הראשונה לפולין, והוא החבר היחיד שלא ניצול השואה שמשתתף במשלחת הזאת. הוא הקפיד מעולם לא להשתמש במוצרים תוצרת גרמניה. כשהוא היה תופס טרמפים בנגב, אם באמצע הנסיעה שם לב שזה רכב גרמני, במקום היה אומר לנהג, תעצור, יורד, והולך ברגל לשדה בוקר שעות ארוכות. הפעם היחידה שבה הוא השתמש במכשיר תוצרת גרמניה, היה אותו תות מקלע שמייסר, וגם הוא התפרק לו ביד. אז... הנושא היה קורא מליבו, והמחשבה שהוא הרג מישהו שאומנם לא באופן רשמי חסידו במות עולם, אבל אולי היה ראו להיות כזה. יש 400 נשים שמבחינתם הוא המלאך הגואל בלבן. ביד ושם נמצא אוטובוס לבן, זכר לאותה עסקת שבועים מפורסמת. אז יהושע כהן, הנושא הזה היה מאוד קשה לו העניין הזה. בטח ההריגה של אנדרי שרו שישב לידו, וכנראה שזו הסיבה שבגללה הוא שתק. אבל בינתיים, עם השנים התגלה שברנדוט הוא לא בדיוק המלאך בלבן. הבריטים, כשהם כובשים את ברלין ופושטים שם על המפקדות, הם מוצאים שם מסמכי מודיעין שבהם נראים הכוונות של הטילים הבליסטיים, טילי V2 שכוונו על לונדון, וביניהם מוצאים שם דיווחים של ברנדוט. גם התגלה שתוך כדי המלחמה הוא ניסה לתווך איזשהו דיל שלפיו הגרמנים יקנו רק בפני האנגלים והאמריקאים וימשיכו להילחם ברוסים ובעצם למנוע את ההכנעה של גרמניה. רגע, מה עם הטילים? יכול להיות שהוא כיוון טילים ללונדון בזמן שהוא היה שם. דיווח עליהם על פגיעות. דיווח. שהם ילחמו ברוסים? שהגרמנים... כן, שבעצם להשאיר את גרמניה על הרגליים. בקשר לשואה, יש עוד גרסה על הסיפור הזה שברנדוט גרם להימלר לשחרר יהודים. יש עוד אדם שהיה קרוב להימלר, הרופא האישי שלו, פליקס קרסטן. ואותו קרסטן מספר שהוא, בתור הרופא האישי של הימלר, שהיה היפוכונדר לא נורמלי והיה תלוי בחסדיו של הרופא לחלוטין, שהוא זה שכנע את הימלר שכל התופעות הפיזיולוגיות שמתחילות להתרחש לו קורות בגלל איסורי מצפון, ושהוא זה ששכנע אותו לשחרר יהודים. ודווקא ברנדוט התנגד לשחרור היהודים, ושבעצם הימלר משחרר יהודים למרות ההתנגדות של ברנדוט ולא בזכותו. אז למי להאמין? לפליקס קרסטן, הרופא הדני, או למה שברנדוט כותב בספר שלו. מילה מול מילה, אי אפשר להכריע. היה עוד איש שנמצא שם באותם לילות גורליים ביחד עם הימלר.
לאיש הזה קוראים איין הולם. הוא היה שר הפליטים הדני, והאיש נשכח. מי שמצא אותו היה חוקר צבי צמרת. שנה 1985, צבי צמרת נוסע לגרמניה, פוגש את איין הולם, מראיין אותו, חוזר כאן לארץ ישירות לבית החולים הדסה. שם מאושפזת נחמה כהן, אשתו של יהושע, ועל ערש דווי הוא בא ומשמיע להם הקלטה של איין הולם, שככה הוא אומר. כך ברנדוט אמר להימלר, היהודים אינם רצויים בשוודיה, בדיוק כשם שאינם רצויים בגרמניה. אני, בתור איש אום, לא יכול לומר את זה, אבל אתה, הימלר, צריך למנוע את השחרור של היהודים. ככה בעצם מכריע איין הולם, וכששומעת את זה נחמה, היא באה ואומרת ליהושע, אולי בכל זאת העירייה הזאת הייתה מוצדקת. וכמה ימים אחר כך נחמה נפטרה, יהושע כהן נפטר שנה אחריה. נשארו כאן הרבה קצוות פתוחים, תיאוריית קונספירציה, שכמו שאמרתי, אני לא מכריע נכון או נכון, תנו לה אתם את הציון שלכם. בכל מקרה, נגענו פה בפרשה ענקית ש... נוגעת בכל כך הרבה תחומים ועניינים. מי קשר את הקונספירציה? מה התיאוריה? הקונספירציה? כן, הקונספירציה אומרת שמי שאחת אומרת שבן גוריון הזמין את הרצח מהלכי. הקונספירציה יותר מורכבת אומרת שהרוסים הזמינו את זה. אם נלך יותר רחוק, אולי הרוסים והאמריקאים... כמו שאמרתי, אני לא הולך לפסוק. בכל מקרה, מקווה שפתחתי את התיאבון. נסיים כאן. המלצות לקריאה. הכי טוב, ואני לא אחד שאומר, אני יש רק ספר אחד שאני אומר את זה עליו. אופר רגב, נסיך ירושלים, ספר מדהים על הפרשה. עוד פרק מדהים, השבבים והעצים, אריה אלדד, הבן של ישראל אלדד. יש שם פרק על ברנדוט. גם כן מדהים כל הספר וגם הפרק הזה. יאיר שלג, רוח מדבר על יהושע כהן. השאר זה יותר מהאינטרנט, דברים כאלה. ועוד ליקוטים מפה משם, אלה השלושה העיקריים. השבבים והעצים. יש את זה גם באינטרנט, באתר העברית, אני קורא שם. וכמובן... תראו, עמיתים לטיולים בשבילי, אני מלווה אתכם דרך האינטרנט כל הזמן. ההורים שלי פה אורחים קבועים, אז ככה בשבילי לעמוד פה בתור אחד שמדבר, זה באמת היה נראה לי רחוק, אבל היום הגיע. אז תודה רבה לכם. נשמח להוציאו. אין הספר של אופי רגב. כן.